בעזרת השם, נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב לרפואת צבי בן תמרה, בפנחס אליהו חיים בן מרים, רפואה שלמה מהרה. יראת שמיים, בריאות, פרנסה, בשפע והצלחה למשה בן מזל ומשפחתו. הסאונד לא נשמע טוב. זרע חי וקיים לפטריסיה בת אביגיל. הצלחה לכל התורמים המסייעים לארגון הרצאה ברוחניות ובגשמיות ולעילוי נשמת יקיריהם ולעילוי נשמת הוריי וחמים נוחתם עדן. זה נשמע כמו מתוך צינור. הלו? הסאונד לא טוב. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב ישובתו באו. הפסוק במשלי אומר, חוסך שבטו, שונא בנו. כל המונע בנו מן המרדות, סוף בא לתרבות רעה ושונאהו. מי שחוסך שבטו, אומר שלמה המלך, שונא בנו, סופו לסנות את הבן שלו. כי כל המונע את בנו מן המרדות, סוף בא לתרבות רעה, ואז הוא שונא אותו. שכן מצינו בישמעאל. זאת אומרת, ישמעאל יצא לתרבות רעה, בגלל שאביו אברהם לא רידהו. כיוצא בו, ביאהב יצחק את עשיו, לפיכך יצא לתרבות רעה על שלא רידהו. כיוצא בו דוד המלך, לא ייסר לאבשלום בנו, יצא לתרבות רעה. ככה עם אדוניה. אבל אתה מוצא שאברהם ייסר את יצחק בנו, ויצחק ייסר את יעקב ולימד אותו תורה וישרו בבית תלמודו, וגם יעקב אבינו ייסר את בניו ולימד אותם שלא יהיה בהם פסולת. ועל זה נאמר הפסוק שהתחלנו, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, השווה את כולם ליעקב, שכולם צדיקים. מי שהצליח בחינוך, זה היה יעקב אבינו שהעמיד שבטי יה. אבל אברהם ויצחק, יצא מהם ישמעאל, ויצא עשיו, בגלל שמאהבו אותם, ויאהב אברהם את ישמעאל, ויאהב יצחק את עשיו, ולא רידו אותם, לא נתנו להם מכת מרדות, אז הם יצאו לתרבות רעה. אני נשמע גרוע. יש מקום לשיפור או לא? כן? איך אתם שומעים אותי? כמו צינור. כמו צינור, זה מה שאמרתי. בכל אופן, דברי המדרש סתומים. איך אפשר לומר על אברהם אבינו שהתורה העידה עליו כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו? התורה מציינת לשבח את אברהם אבינו שהוא היה מצווה את הבנים ואת הבית שלו, את כולם בני ביתו, מצווה אותם על החינוך. איך זה שהוא נתרפא בחינוכו של ישמעאל? אתה לא שומע שזה שרות? ובפרט שמצאנו שדווקא כן עסק בחינוכו, מצאנו שהוא כן עסק בחינוכו. איך מצאנו? מצאנו את זה, ויתן אל הנער, מדובר על ישמעאל, להכין לפני המלאכים
שנראו כמו ישמעאלים שהתארחו אצל אברהם אבינו, נתן לו את הבקר לטפל בו כדי לזרז אותו במצוות. אז זאת אומרת, רואים שהפסוקים מעידים שהוא טיפל בישמעאל ולקח אותו לכל מיני מצוות לקיים ולחנך אותו. גם מצאנו בילקוט בקהלת על הפסוק הבל הבלים אמר קהלת, ששבעה הבלים שאמר קהלת זה כנגד שבעה עולמות שאדם רואה. אחד מהם זה כשהוא נושא אישה, כאילו ניתן עליו עוקף ונעשה חמור, ואז הוא נעשה בעל מום לתורה. למה? יש לו עול לפרנס את הבית, וכיוון שהוא תרוד למזונות, נעשה בעל מום לתורה, אין לו מספיק זמן לשבת לעסוק בתורה. ומה קורה כשנולדו לו בנים? נעשה ככלב. למה נעשה ככלב? כי הוא צורח על המזונות שלו ועל המזון של בניו. ואז הוא כבר נהיה בעל מום למצוות. לא רק תורה הוא לא יכול, כבר מצוות, כבר אין לו זמן לעשות. אז במה דברים אמורים? ברשעים. אבל בצדיקים כתוב, והמלך דוד זקן. אפילו זקן עדיין הוא מלך, לא נופל ממדרגתו. מזה רואים שהרשעים נכשלים בניסיון הבנים ונעשים פגומים לתורה ולמצוות. זאת אומרת, הוא אומר, שמע, אני מטופל בילדים, אני אין לי זמן, הלוואי והייתי יכול. אם הייתי רווק והיית אומר לי אז יכול להיות שכן, אבל עכשיו די, אני כבר נשוי, יש לי אחריות וכו' וכו'. הצדיקים נשארים על מצבם בעומדם לחלקל את בני משפחתם באופן שזה לא מפריע להם מעבודת השם. הם לא עושים את זה על חשבון עבודת השם. אבל מישהו לא צדיק, הוא מתפרע בשביל להביא פרנסה, ולא אכפת לו כל כך מתורה ומצוות. אבל הוא יצא מפה תפרן. הוא ידאג לילדים שלו, שיהיה להם כל טוב בעולם הזה, אבל הוא ירק. נחיה העולם הבא. ולא באת בשביל הילדים. באת בשביל עצמך, וגם לחנך את הילדים. אבל איזה חינוך תנתן להם? שאפשר להפקיר את התורה והמצוות, מה הם ילמדו? כמוך. אז מה חינכת? הראיה מדוד המלך, שדוד המלך לא התבטל מעבודת השם והיה צדיק גמור ושלם. אז גם שאלה, איך ייתכן שדוד המלך לא חינך את בניו כראוי וגרם, כמו שאמרנו בהתחלה, שיצא לתרבות רעב, שלום באדוניה? ותשמעו דבר מדהים, המדרש אומר שאברהם ודוד, שני אלה שעכשיו אמרנו טענה כלפיהם, הם אמרו אותו דבר. אברהם התפלל עבור בנים, אבל אמר כך, ריבונו של עולם, אם עתיד אני לעמיד בנים ולהכעיס אותך, מוטב לי ואנוכי הולך ערירי. אם הילדים האלה לא ילכו בדרך השם וזה יגרום שאני מכעיס אותך, אל תביא לי ילדים, תשאיר אותי לבד. ודוד המלך מה אמר? ריבונו של עולם, אם אני עתיד להביא בנים ולעציב אותך, מוטב לי ונחני ונחני בדרך עולם, שימותו הבנים וילכו בדרך עולם. אז זאת אומרת, הם לא חיפשו חלילה להקל ראש בגידול הבנים, בחינוכה, ולהשקיע בהם. ואפילו אמרו, אל תביא, או אם כבר הבאת, קח אותם. רק שלא הם ולא אני נצער אותך. אז כל מטרתם לעמיד דור של ישרים יבורך. איך אפשר להאשים אותם שהם לא הדריכו את זרעם?
אומנם כדי להגיע לבאור העניין עלינו להבין שיש כאן כמה נקודות שכרוכות. ראשית כל, הניסיון הגדול בגידול הבנים הוא במה שנוגע לרגשות הטבעיים שהאדם מרגיש כלפי בניו. אין אדם שאינו דורש עושר לצאצאיו. אין אדם שלא מוכן למסירות רבה להבטיח את עושרם. השמחה הכי גדולה של בני האדם, שהם רואים את בניהם ובנותיהם מצליחים, מאושרים, שלא חסר להם כלום. אבל שונים הם זה מזה בהבנת המהות, מהו העושר האמיתי של זרעם. אם אדם ילך אחרי רגש הטבעי ללא הבחנה, הוא עלול להיחס בטעות נפוצה שההורים מקדישים את מיטב שנותיהם לצבור הון עבור הבנים כדי שלא יחסר להם מאומה. אבל הם טועים במה שחושבים שהצלחת הבנים תלוי בכסף שהם יכינו להם, וגם מה שהם מאמינים שהאהבה והמסירות שהם מעניקים ומראים לבנים תעורר בהם, בבנים, אהבה ומסירות דומה לגבי ההורים. כל זה טעות בהנחה מן היסוד. כל העמל להבל וריק, ומבזבזים את החיים ללא עין. קודם כל, מי אמר שיתקיים הממון? מי אמר שלא יביא כללה במקום ברכה? וגם אם התעשרו הבנים, לא מכירים לו טובה לזה. ידועה אמרה, אב אחד יכול לפרנס 10 בנים, ו10 בנים לא יכולים לפרנס אב אחד. ואפילו אם יכירו טובה, מי אמר שיוכלו לעזור לו? מי אמר שירצו לעזור לו? וכל ימיו הוא דריך את מנוחתו בשבילם, ברדיפת ממון לטובתם, ושיח את דעתו מחיי העולם הבא, ומה יצא בסופו? רבי מאיר לא הניח לבניו כלום. רבי מאיר בעל הנס אמר, אם הם רשעים, חס ושלום שאני אתן לרשעים, ואם הם צדיקים, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש להם. מי שמפרנס אותי יפרנס אותה, למה אני צריך לתרוח בעבורה? זאת אומרת, ההסתכלות היא האם יש לי חוב עד כדי כך, או שהחוב קודם זה שאני קודם כל אקיים את הרצון האלוקי שהביא אותי לעולם בשביל לעבוד אותו. הוא לא הביא אותי בשביל לעבוד את הילדים, והילדים יעבדו את הילדים, והילדים יעבדו את הילדים, אז מי יעבוד אותו? אז מי יעשה את רצונו? אז מי יזכה לחיי העולם הבא? וכך אמר מונבז המלך, אחרי שהוא פיזר את כל האוצרות שאבותיו השאירו לצדקה, שנו חכמים, מעשה במונבז המלך, שבזבז, פיזר את האוצרות שלו והאוצרות של אבותיו בשנים של בצורת. היה בצורת, לא היה מה לאכול, רעב. אז הוא ריחם על הקהל, על הציבור, והוציא את הכספים, כל האוצרות, והתחיל לחלק לאנשים שיהיה להם מה לאכול. נתאספו עליו כל האחים שלו, כל בני ביתו, כל המשפחה, וטענו לו, אבותיך גנזו והוסיפו על של אבותם, ואתה מבזבז? אבותיך גנזו אוצרות, הוסיפו על האוצרות, ואתה בא ומבזבז את הכל? אמר להם, אבותיי גנזו למטה, ואני גנזתי למעלה. אמת מארץ תצמח,
בצדק משמיים נשקף, משמע שהצדק שאני עושה נמצא בשמיים, אז אני גונז למעלה. אבותיי גנזו במקום שהיד שולטת בו, זאת אומרת אפשר לגזול מהם את מה שהם גנזו. מה שאדם גונז זה לא ראיה שישמר, יש עושר שמור לבעליו לרעתו. אבל אני גנזתי במקום שאין היד שולטת, שנאמר צדק ומשפט מכון כיסאיך. זאת אומרת, מישהו יכול לקחת את הכסף והצדקות שאני כבר עשיתי מלמעלה, להוריד אותם, לגזול ממני, אף אחד. אבל הנה, אני משתמש במה שגנזו אבותיי, לא שואל אותם. משתמש בזה לטובה, לרצון האלוקי. אבל מה שאני גונז למעלה, אף אחד לא יכול לגזול ממני. זה למעלה כבר. כלומר, הצדק נמצא תחת כיסאו של הקדוש ברוך הוא, ולשם בוודאי אדם לא יכול להגיע. עוד הוא אומר להם, אבותיי גנזו דבר שאינו עושה פירות. אם אתה שם בגנזך הרבה מאוד כסף, זה לא הרבה פירות, זה לא מתרבה, זה נשאר. כמה ששמת זה נשאר. אבל אני גנזתי דבר שעושה פירות. אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו. זאת אומרת, אני עשיתי פירי פירות מזה. נתתי צדקה לאחרים, ומי שנותן צדקה זוכה לצדקה באורך ימים, בחיים טובים, בזכויות. אז עשיתי פירות מכל מה שהם גנזו. אבותיי גנזו אוצרות ממון, ואני גנזתי אוצרות נפשות, שנאמר פרי צדיק עץ חיים ולוקח נפשות חכם. מה פירוש? מה הם גנזו? הם גנזו ממון. ואני מה הפכתי מהממון? נפשות. הצלתי אנשים ממוות, מרעב. וכתוב לוקח נפשות מהעולם הזה לעולם הבא חכם. אני גנזתי לעצמי, שנאמר הולך תהיה צדקה. ואבותיי גנזו לעולם הזה, ואני גנזתי לעולם הבא, שנאמר והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. אז רואים מי זה החכם. מי שגונז ממון והכל ומאכיל את הילדים שלו בלבד ומלביש אותם יפה ודואג להם זה וזהו, ומה עם העולם הבא שלך? למה באת? הרי אתה עומד לצאת. עם מה תצא? עם סיפורים. אדם שלא מסתפק בקנייני העולם ורוצה לגדל את הבנים ואת הבנות בעשירות, זה משעבד אותו לאבלי העולם, זה פוגם אותו בתורה ובמצוות. בסופו של דבר הוא מגדל ילדים מפונקים שאינם גורמים נחת לאביהם. ואני שמעתי מאחד, בן של אדם חשוב, שאבא שלו זכה, ועושים לו כבוד, מכבדים אותו, מלווים אותו. בקיצור, מאוד מכובד, יש לו אמצעים והכל. אז הבן לא רוצה כל כך, כל כך, להתחבר לתורה ולהתמסר אליה, הוא אומר, אני גדלתי וראיתי איך אבא שלי, אז אני רציתי להיות כמו אבא שלי. אז אני שואף שיהיה לי מיליארדים, מיליארדים, ככה הוא רוצה, שיהיה לו מיליארדים, לא פחות ממיליארדים. זאת אומרת, ילד מסתכל על ההורים. אם ההורים כל היום משועבדים לחומר, גם הוא יהיה משועבד. אם אבא שלו עובד ביהלומים, מן הסתם הוא יהיה גם כן בתחום. אם אבא שלו יהיה עורך דין, מן הסתם הוא יהיה כזה. השאיפות של הילדים יהיו בהתאם למה שהם רואים מההורים. אבל אם ההורים נותנים דוגמה אחרת, מן הסתם שהם יהיו ככה. לכן, מי שמלמד את בן חברו תורה, זוכה לשם בישיבה של מעלה. מי שמלמד בן עם הארץ תורה, אז אפילו שהקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, יש בכוחו לבטל אותה. שנאמר מוציא יקר מזולל כפי תהיה.
למה זה? אומר המהרש"א, כיוון שהילד הזה של עם הארץ, על פי טבעו הוא צריך ללכת אחרי אבא שלו להיות גם עם הארץ. הוא מתעסק בענייני הארץ, גם הבן שלו יהיה, הוא אינסטלטור, הבן שלו אינסטלטור, ממשיך את ה... אבא שלו יש לו מאפייה, גם הוא יהיה במאפייה. אתה בא עכשיו ומשנה טבעו, כל המלמד בן של עם הארץ תורה, זאת אומרת, אתה מוציא אותו מהטבע שלו, הטבע שלו להיות אדם חומרי, כמו אבא שלו. אתה משנה לו את הטבע, אז השם אומר, אני אשנה בשבילך גם את הטבע. מידה כנגד מידה. אתה הוצאת יקר מזולל, הוא היה צריך להיות זול, ועשית אותו יקר, אז גם אני אשנה את הטבע בשבילך, ואם הייתה גזרה רעה, אתה תבקש ממני לבטל אותה, אני אבטל. כמו שביטלת את טבעו של הבן הזה, אני אבטל בשבילך גם כן. זאת אומרת, זה קשה מאוד, אם ההורים לא מהווים דוגמה, לדרוש מהילדים. אבא שבא ואומר, למה אתה לא לומד? למה לא חלת שעורים? למה אתה לא עוזב? הילד מסתכל, האבא לומד, פעם תפס ספר, ראה אותו בכלל עושה משהו, זה... איך אתה מברך ברכת המזון? למה אתה לוקח את הברכון? אבא שלו בפעמים קם בכלל לא מברך. איך הוא התייחס אליו ברצינות? הרי מה שאתה משדר, זה מה שהוא קולט. אז סופו של דבר מגדלים ילדים מפונקים, והם לא גורמים נחת להורים. עכשיו תשמעו סיפור ממש מדהים, עם לקח. הגמרא מספרת שרב הונה מצא תמרה שמנה. זה לא תמרים של היום, קטנים. פעם, התיאורים שיש בגמרא, מה שהיה בזמנם, פעם הלכו בדרך, מצאו שזיף. שלושה אנשים. הלכו, מצאו שזיף, אכלו ממנו שלושה ימים, שלושה אנשים, ועוד נשאר. אז כשכתוב פה שהוא מצא תמרה שמנה, מי יודע איזה גודל. אבל מצא תמרה שמנה, לקח אותה לעצמו, רב הונה. אחר כך פגש את רבא הבן שלו. הריח את התמרה, וואו, נתן לו, הבן שלו נתן לו. כשבא הבן של רבא, הנכד של רב הונה, לקח רבא את התמרה שעשה, וואו, ונתן אותה לבן שלו, את התמרה שקיבל מאביו. מה אמר לו רב הונה, האבא? אמר לו, בני, שמחת את ליבי והקהית את שיניי. רש"י אומר, שמחת אותי שהרחת את התמרה. וואו! איך הייתי שמח שהנעיתי אותך, שאתה נהנית. זה מראה על טהרה, שאתה מריח. זה מראה על טהרה. אבל הקהית את שיניי במה שלקחת אותה ממני ונתת לנכד. מה עשית? הראית שאהבת הבן שלך יותר גדולה מאהבת אביך. מסיימת הגמרא, זה מה שאומרים הבריות, שאהבת האב אומנם על הבן, אבל אהבת הבן היא על הבן שלו. אין בן שאוהב את האבא יותר מהבן שלו. זה המסקנה. אבל כל זה מדובר ברשעים שאינם מבינים ואינם מטיבים להבין מה העושר האמיתי. אבל הצדיקים משתדלים להדריך את בניהם בדרך התורה ולהעמיד אותם בקרן אורה, ולא דואגים להשאיר להם ירושות גדולות, שזה סכנה גדולה. בטח שמעתם על כל מיני מקרים של ירושות, איזה ויכוחים, איזה מחלוקות, איזה משפטים, איזה דברים, איזה סכסוכים, איזה ניתוקים נעשים במשפחה בגלל שנשארה ירושה. לא משנה מה גודלה, ככל שהיא יותר גדולה, האסון יותר גדול. ריש לקיש,
אתם יודעים מה השאיר לבן שלו? ירושה? חבילה פטרוזיליה. ומה הוא אמר? אמר עוד פסוק, ועזבו לאחרים חילם, את כל הכסף שרתי לאחרים. איך זה יכול להיות? מה, הוא היה קמצן, חלילה? מה הרעיון? מה הרעיון? הרעיון הוא, מילא עבדת בחיים, ואכלת מה שאתה עבדת, אז לא הוצאת לריק את הכוח שלך ואת הזמן. זה מה שהיית צריך. היית צריך לעבוד, בשביל לאכול, אכלת, מצוין. אבל אם השארת משהו, פירושו שעבדת, איבדת זמן ולא אכלת, לא נהנית. אז הזמן הזה ישאלו אותך, למה איבדת אותו? למה השקעת יותר מדי זמן בדבר שאתה לא נהנית ממנו? אז לכן הוא אומר את הפסוק, ועזבו לאחרים חילם. חשוב לצדיקים הזמן שלהם, כיוון שהוא קצוב מן השמיים. והם לא רוצים להפסיד את הזמן בשביל דברים חסרי ערך. שהרי אמר לנו שלמה המלך שהיה לו הכל, ורק לא מתאים להגיד לנו, הבל הבלים. אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, והיה לי הכל, הכל. והוא מסיים את ספר קהלת, אחרי שהוא מפרט את הכל, מה שהיה לו ומה שהוא ראה ומה עשה, הוא אומר, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. בשביל זה באת, לא משהו אחר. אל תפספס את המטרה. אז זאת אומרת, צדיקים לא רוצים לבזבז את הזמן על רדיפה של קנייני העולם. הם יודעים שהנחת האמיתי מהבנים זה כשהם רואים אותם ממשיכים בדרך הישר. היות בבן מזכה אב, אז גם אם אבא יהיה חסר קצת, כשהוא יגיע למעלה, אם הוא ישאיר ילדים שהולכים בדרך הישר, הם יקפיצו אותו למעלה למעלה. לא רק אותו, גם את האמא. אז זאת אומרת, הבנים מזכים את ההורים, אבל אם הילדים נשארו כאלה שהם לא לומדים ולא עושים מצוות, אז כתוב שאפילו אם ההורים בגן עדן, מוציאים אותם לגיהנום. לכן אומר הגאון מבינה על הפסוק שאמר שלמה המלך, יסר בנך ויניחך וייתן מעדנים לנפשך. אם תייסר את הבן שלך פה בעולם הזה, תיתן לו מוסר, תדריך אותו, ואם לא, גם צריך לפעמים רצועת מרדות, אם תעשה כך, ויניחך, אתה תנוח על משקפך בעולם האמת, הכל בסדר. וגם ייתן מעדנים לנפשך, יכניס אותך לגן עדן, בזכות הבנים האלה. אבל אם לא, הוא לא יניחך, ולא יהיה לך מנוחה, ולא תהיה בגן עדן. רק אם תייסר ממך. מתי תהיה טענה על ההורים? מתי שהם לא עשו כן. עכשיו, אומר המדרש, כל מי שיש לו בן שיגיע בתורה, הוא מתמלא עליו רחמים. פירושו, כל בן כזה שהולך בדרך הישר, האבא ישתדל לעולם להעניק לו את המרב, כל מה שאפשר להקל עליו בעבודת השם. שלא יצטרך לבזבז זמנו לריק, בשביל שיוכל לקיים את מצוות השם. זה השמחה הכי גדולה. אז אחרי שהגענו להבנה הזאת, עכשיו נוכל להבין מה הייתה התביעה על גדולי עולם שאמרנו, אברהם ויצחק ודוד ועלי, לא הזכרנו בעוד. מה התביעה עליהם לגבי החינוך של הילדים? לא מדובר שהכוונה שלא היה חשוב בעיניהם עניין החינוך, או שהם לא הדריכו את בניהם כראוי. אלא באו לומר לנו במדרש שלא הספיק כל החינוך כל זמן שלא ייסר אותם בשבט מוסר דווקא. אם אתה משתמש רק בכלים של אהבה, הילד סביר
שלא יקבל לעולם לא מרדות, לא תוכחת משום אדם, הוא יגדל מפונק, מה שבא לו הוא יעשה, ואתה כבר לא תוכל לייסר אותו יותר, אתה תאבד את הילד. מה כתוב בפסוקים? ויאהב אברהם את ישמעאל, ויאהב יצחק את עשיו. זאת אומרת, האהבה מקלקל את השורה, את דרך היושר. אז זאת אומרת, יש ילדים שאתה בהסברה, בחיוך, בחיבוק, בלטיפה, בנשיקה, מבין. יש ילדים מטבעם כבר, מקטנות, מרדנים, לא שומעים, בעלי גאווה, לא מקבלים. אי אפשר להתנהג עם כולם אותו דבר. כמו שהצבעות לא שוות, ככה הילדים לא שווים. ואין מצוות חינוך בתורה כתובה מפורש איך מתנהגים עם כל ילד וילד. אין שטנץ. כי כל הילדים שונים וגם כל ההורים שונים. וכל הרקע בבית הוא שונה. וכל החברה והסביבה שונים. ואיפה שהם לומדים זה שונה. אז אי אפשר, צריך פה מיומנות של ההורים איך לשבת ולתקס עצה, איך מתנהגים עם כל אחד בהתאם למשהו. אבל אי אפשר שיטה אחת להגיד, אני לא מייסר את הבנים שלי, אני רק אוהב אותם נשיקות, נשיקות, נשיקות. אתם יודעים, אני ראיתי, יצא לי לראות, שילדים שוכבים על הרצפה קטנים וצורחים. באמצע המקום, רחוב, משהו. וההורים מאבדים את העשתונות, לא יודעים, פדיחות לפני כולם. מה יעשה עכשיו? מה ייתן לו מכות לפני כולם? אוי ואבוי, משטרה, משטרה, הוא יקע את הילד. מה יעשה? והילד למד את הפטנט וזהו. מה עושים? זה הכל מתחיל בבית, צריך לשבת, לתקס עצה, צריך ללמוד ספרים שמדברים על חינוך, ואז מגיעים להחלטה, איך מטפלים בילד הזה? צריך ללכת איתו או ככה, או ככה, או ככה, ככה, או זה וזה, או רק זה, או לא זה. צריך לבדוק איך עושים. אי אפשר שטנץ, ואי אפשר להקיד פקודות רק. פעם, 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 פעם. זה אומנות. חינוך זה אומנות. הנה אתם רואים, כל המדינה, יש מאות אלפי, אולי 160 אלף, אם אני זוכר את המספר נכון, 160 אלף מורים ומחנכים בכל המדינה, שמחנכים קרוב לשני מיליון תלמידים. וכמה יוצאים מהם מתוקנים? איך החברה שלנו נראית? איך החברה שלנו נראית? אז איפה החינוך? איפה הצלחה? פעם הזמינו אותי לבית ספר מקצועי דתי. בתל אביב, לתת שם דרשה. זה היה לסיום הכיתה י"ב. ובאתי מאחרי שעה וחצי, התלמידים שמו ציציות וקיבלו עליהם מצוות והכל. בא אליי המנהל, אומר לי, אני עובד עליהם 4 שנים, לא שמעו לי מילה. אתה באת שעה וחצי, שמו כולם ציציות. מה זה? מה עשית? אתם יודעים מה זה שיש לך מישהו לטפל בו 4 שנים? כל יום, 8 שעות, 6 שעות, 4 שעות. אתם יודעים כמה זה זמן? אתה יודע מה אפשר לעשות ממנו? אפשר לעשות אותו גאון הגאונים. מה, איך יכול להיות שאנשים פספסים? אבל מי שבא למלא שעות, כן? נתנו לו דפים, מה הוא צריך לקריא להם? אז הוא עושה את התפקיד, הוא חושב מתי הוא מסיים, צריך ללכת, יש לו בית, יש לו ילדים, יש לו... זהו. הוא בא לעבוד. כמה אנשים באים לחנך. יש מורים, אבל לא מחנכים. כי אם המורה אין לו חינוך, את מי יחנך? אם הוא, אין לו דוגמה טובה. אני לא רוצה לתאר לכם את המורים, איך הם נראים, והמורות. אז רק כשרואים אותם כבר מבינים שפה חינוך לא יהיה. בתלמודי תורה אומרים, באיזה תלמוד תורה לשים? איפה שהמחנכים הם יראי שמיים. זאת אומרת, תנאי ראשון, לפני שהוא יודע בכלל מה הוא מדבר, שיהיה לו יראת שמיים, שהוא ישדר יראת שמיים. אז אם יש לו יראת שמיים, יכבדו אותו בכלל. אבל אם אין לו יראת שמיים, מוסתם צעקן, כעסן וזה ופה ושם, מי יעריך אותו? מי ירצה ללמוד ממנו? מהו הדוגמה שהוא נותן? זה כמו שחפץ חיים, באו אליו זוג שנולד להם בן, קטן. שאלו אותו, ממתי חלה עלינו חובת החינוך? אמר להם, אתם כבר באיחור 20 שנה.
אתם צריכים להיות מחונכים קודם. ואם אתם חונכים, זה ישפיע על החינוך. ויותר ממה שתחנכו, החינוך שלכם משפיע על הילדים יותר מה שתגידו, כי הם מסתכלים מה אמרתם ומה אתם עושים. אז חייב אדם לדעת שצריך להתחיל לתחנך לבד קודם, ואחר כך לחנך. זה מה שאמרו לנו חכמים, קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. נאה דורש, נאה מקיים. טוב, אז ראינו שהדרך היא שמי שיגיע בתורה, האבא שלו מתמלא עליו רחמים. ואנחנו שואלים, מה הייתה התביעה על גדולי עולם? ברור שהכוונה שלהם הייתה לחנך. ברור שהיה חשוב בעיניהם העניין של החינוך והדרכה. וברור שהם הדריכו את הילדים כראוי. אבל מה הבעיה? שלא הספיק כל החינוך כיוון שהם לא ייסרו אותם בשבט. או שבט מוסר, או שבט ממש. כל הרצון הטוב של לעבוד וכל הדרכה לא היו מספיק כדי שיקלטו בלב הנער בלי הרצועה שצייע. בתימן, אבא שלי סיפר לי שהיה מורי, והמורי היה מלמד נגיד 10 ילדים, 8 ילדים, כל מקום לפי הכמות. לא היה שם הרבה ספרים ידוע, היה ספר אחד במרכז וכולם קוראים מכל צד. חלק קוראים רגיל, חלק מצדדים וחלק קוראים הפוך. ויושבים מסביב. והייתה לו רצועה של אור על הכתף, ומי שלא היה לומד כמו שצריך, אז פעם ראשונה זה באוויר, סלח, שומעים ככה, חיתוך של האוויר, ואם צריך הוא גם היה נותן להם על האצבעות וכו'. הוא אומר, אין דבר כזה שם היה לפספס את הלימוד. כולם ידעו כמעט את כל התנך בעל פה. אבא שלי עצמו מנוחתו עדן, היה יודע תנך בעל פה. היה אומר כתר מלכות בעל פה. תיקון פורים בעל פה. דברים שהם לא רגילים, שזה פעם בשנה. ככה למדו. יותר מזה. הוא אומר שהיה להם המורי לפעמים כשכבר היו שובבים, כבר די, לא יכולים, ילדים, כמה יכולים שעות לשבת? והיו מחזיקים אותם מהבוקר עד הערב. כמובן, באמצע היו נותנים להם לאכול וכו'. הוא אומר, היה שם המורי אבן על הראש ואבן פה. והם עושים ככה וקוראים. עכשיו, אם הוא שמע שאבן נפלה, סימן שמישהו הזיז את הראש או עשה זה, זה היה סימן, הוא לא צריך אפילו לחפש מי שובב מי לא, מי שנפלה לו האבן. והיה להם, היה להם, אני לא יודע אם זה בדיחה או רצינות, אבל החבר'ה התימנים פה יודעים, היו אומרים לו יום אל חמיס וחלוס אל גמיס. יום חמישי מורידים את הבגד העליון ו... יש הצלפות לפי מה שמגיע. בכל אופן, המדרש אומר, כיוון שלא ייסרו אותם בשבט, משמע מהמדרש, שאפילו בנים שלא היו כל כך מעולים כמו ישמעאל, עשיו ואבשלום, בכל זאת היה מועין להם המוסר לכל הפחות, גם אם לא היו שומעים להורים, שלא יצאו לתרבות רעה. שלא יצאו לתרבות רעה לפחות. אבל איפה שהם כן ייסרו את הבנים, כמו אברהם שייסר את יצחק, ותראו את פלא, יצחק היה ילד טוב, יצחק היה מותק, יצחק היה עולה תמימה, אבא שלו לוקח אותו לעקדה והוא מסכים, והלכו שניהם יחדיו. אהב לסבוח, והבן נזבח, כזה ילד טוב, שמוכן שאבא שלו יעקוד אותו, לא אומר לו, אבא, השתגעת? מה, אתה רוצה לשחוט אותי? איזה אבא אתה? מה קרה לך? הוא הולך איתו, ואותו הוא ייסר. למה? הוא הסכים לקבל מוסר.
ילד טוב היה, ילד טוב. וילד טוב גם קיבל מוסר. אבל ישמעאל לא היה מקבל מוסר. אז היה צריך לתת לו קצת. אבל ויאהב אברהם את ישמעאל. באהבה מקלקל את השורה. יצחק יסר לי יעקב. יעקב היה אשתם, יושב אוהלים, כל הזמן לומד, צדיק. בחיר שבאבות. ולכן יעקב הצליח עם כל הבנים שלו. 12 שבטיה. אבל עשיו יצא לתרבות רעה, היה לו צייד בפיו, היה צד את אביו בפיו. כל פעם שואלת שאלות כאלה ואחרות, ומראה שכאילו גם כן כמו האחיו, יעקב וכו'. ויצחק היה אוהב אותו. רבקה הייתה מכירה את מעשיו, ואביו לא היה מכירו, אביו כבר היה סומה, לא רואה. אז יצא לתרבות רעה. ועוד הוסיפו הבנים הטובים האלה כבוד להורים שלהם. יצחק לאברהם ויעקב ליצחק, והשבטים ליעקב, וכיבדו את ההורים מאוד מאוד מאוד. אבל אנחנו צריכים לקחת מוסר השכל, שאם גדולי עולם כאלה שהיו כל כך דבוקים בקדוש ברוך הוא, וניסיון הבנים לא הפריע להם לרדת ממדרגתם, הילדים האלה שלא יצאו כל כך טוב, ישמעאל ועשיו, לא הפריעו להוריהם לרדת כי הוא זה מהמדרגה שלהם, וכל מטרתם של ההורים האלה זה להעמיד דור ישרים מבורך. בכל זאת המדרש אומר, כיוון שנמנעו מלייסר את הבנים, יצאו לתרבות רעה. מכאן אנחנו לומדים בינתיים שאנחנו צריכים לפקח בשבע עיניים על חינוך הבנים, וצריך לייסר אותם כראוי, דהיינו ללמוד איתם מוסר, להוות דוגמה טובה, ואם צריך מדי פעם איזה גפסה, קוראים לזה ביידיש גפסה, זה צביטה קטנה, צביטה קטנה ככה, אז יש מקום גם לעשות זאת, כדי שלא יימשכו אחרי הבלי העולם וכזביו. ואז יכול להתקיים תחת אבותיך, יהיו בניך. אם אתה רוצה שהבנים שלך ייצאו מוצלחים, אם אתה מוצלח, אז אם אתה רוצה שילכו בדרך הישר, הנה מה טוב מניים. המדרש אומר גם, חוסך שבטו שונא בנו ואבו שחרו מוסר, כמו שאמרנו. אבל תקשיבו מה כתוב. כתוב במדרש, בנוהג שבעולם, אם יבוא אחד להורה ויגיד לו, תקה את הבן שלך, יורד עמו לחייו. מה אתה בא אליי? מה אתה רוצה ממני? שאני ארביץ לילדים שלי? אתם יודעים שיש כאלה שלפעמים עולים, הבן שלך עשה לבן שלי למטה בגן וזרק לו את הזה ועשה לו זה, תרביץ לו מכות וזה פה ושם. האבא שומע כזה דבר, מתרגז מאוד, איך אתה אומר לי דבר כזה? אבל מה כתוב? חוסך שבטו שונא בנו, חוסך שבטו זה מי שמונע את השבט מהבן שלו, סופו שהוא ישנא את הבן שלו כי יצא לתרבות רעה, כמו שאמרנו קודם. אז לכן אוהבו, אתה רוצה לאהוב את הבן שלך? שחרו מוסר, מהשחר נעוריו אתה צריך להכניס לו מוסר. הקדוש ברוך הוא אומר עלינו, אהבתי אתכם, אמר אדוני. למה הוא אוהב אותנו? הקדוש ברוך הוא רודה אותנו בייסורים. כשאנחנו לא שומעים עם ישראל, הוא נותן לעם ישראל ייסורים, גלויות, צרות, בעיות, מלחמות, בלגנים. אנחנו לא בסדר. אבל הוא אוהב אותנו על זה שאנחנו מקבלים את הייסורים, מבינים וחוזרים בתשובה אליו, מתקרבים. אבל בלי הייסורים, וישמן ישורון ויבעט, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. אדם שיש לו הכל, מה הוא צריך את הקדוש ברוך הוא? לא מסתכל למעלה בכלל, אני מסודר. מתי שהקדוש ברוך הוא מתחיל לעשות לו ככה צביטות קלות ואחרות, בהתחלה הוא פוגע לו בממון,
תן לו הפסדים, ריצות, תלעות, רפורטים, דוחות, כל מיני בעיות, מס הכנסה, מעם, מטריד אותו. לא הבין? מתקרב אליו בגוף. מתחיל איסורים. אם זה שכנים, אם זה פה, חברים, בלגן, שותפים, ילדים. עוד יותר בגוף, חולי, כאבים, דלקות, שפעת, זה, וירוס. זה. לא מבין? חס ושלום, מחלה. זאת אומרת, כבר הופ, איתות, לפני האחרון, תהיה מוכן, לא הבנת עד היום, תסתכל אחורה מה עשיתי איתך. לא קלטת? הבאתי לך יותר, התקרבתי אליך יותר. לא הבנת? התקרבתי עוד יותר. לא הבנת? הנה אני כבר נוגע לך בגוף. לא הבנת? עכשיו זה כבר בפנים. מה עכשיו? אתה מבין או לא מבין? אז זאת אומרת, בלי זה, הקדוש ברוך הוא לא יכול. הקדוש ברוך הוא המחנך הדגול, לא יכול. בשביל זה יש פרשת בחוקותיי, כי תבוא והאזינו. שם נאמרים דברים קשים ביותר, שאם לא שומעים לקדוש ברוך הוא, מקבלים איסורים. אז זאת אומרת, שהאיסורים הם נצרכים. אם הם באים על ידי התוכחה, הנה מה טוב. אבל אם לא, צריך למצוא עצות. איך להביא את הילד להכרה ולהבנה. אבל יבוא בן אדם ויאמר, רק רגע, רק רגע. תשמע, תשמע, תשמע. מדברי המדרש, אנחנו מבינים משהו. רגילים לחשוב שיעקב אבינו היה צדיק מבטן אמו. עשיו היה רשע מבטן אמו. מה אתה רוצה בעצם? יש ילד נולד ככה ויש ילד נולד ככה, מה אני יכול לעשות? אני לא בחרתי את הילדים. זה לא נכון. קודם כל שתדעו, אם אתם רוצים ילדים טובים, זה תלוי במעשים שלכם הקודמים. אחר כך למשוך נשמות מלמעלה, זה כל אחד תלוי מה הזכויות שלו וגם הכוונות שלו בשעת המצווה. אני לא נכנס לזה, אבל יש ספרים על זה. שאם אדם מכוון בשעת המצווה לדברים שכתוב בספרים, יכול למשוך נשמה מיוחדת מלמעלה. אז מי אתה מלפני, מה אתה עושה בשעת המצווה, ואחרי זה מה שיורד יורד. אבל אם אתה חושב שאחד נולד צדיק ואחד נולד רשע, אתה טועה. המדרש אומר הרי מפורש, אם היה מייסר יצחק לעשיו, כמו שייסר את יעקב, שניהם היו צדיקים. אם כן, מבואר שלא היה רשע מבטן אמו, אלא רק מחמת חסרון הייסורים נעשה רשע. אז מה זה שחשבנו תמיד שיעקב צדיק מבטן אמו ועשיו רשע מבטן אמו? הרי יש לנו מדרש מפורש על הפסוק והתרוצצו הבנים בקרבה, כתוב שאחד מרוצץ את גולגולתו של השני בתוך הבטן. שני אחים מריבים בתוך הבטן, כבר מרוצצים אחד לשני את הראש. או למי שאומר, והתרוצצו לשון ריצה, בשעה שהייתה עוברת על בתי עבודה זרה, עשיו רץ ומפרקס לצאת. וזה נאמר, זורו רשעים מרחם. בשעה שעוברת על בתי כנסיות, יעקב רץ ומפרקס, רוצה לצאת, בטרם את צורך בבטן, ידעתיך. אז מה מבואר מהמדרש כאן? שעשיו רשע מבטן אמו, מיעקב צדיק מבטן אמו. אז איך ניישב את המדרש הקודם? שאם היה מייסר אברהם לישמעאל ויצחק לעשיו, לא היו יוצאים לתרבות רעה. איך ניישב את זה? רבי שמעון בר יוחאי אומר, אפילו רשע גמור כל ימיו ועשה תשובה באחרונה לפני שהוא ימות, אין מזכירין לו שוב רשעו, כי על ידי תשובה נהפך מרשע לצדיק. אפילו שכל ימיו עשה מעשה רשע, נהפך לצדיק, והוא כמו תינוק שנולד נקי.
וכך אמרו גם ביום הפיבב, מי שעושה תשובה מאהבה, נהפכים כל העבירות הזדונות לזכויות. שמעת? עבריין הכי גדול, עשה 100 מיליון עבירות, חזר בתשובה מאהבה, כל העוונות זכויות. אחד היה מינוס מיליארד דולר בבנק, אמר למנהל, אני חוזר בתשובה, מאהבה, הכל נהיה פלוס. יש אדם. יש בנק כזה. אצל הקדוש ברוך הוא יש. אז זה לא קל לעשות מאהבה, צריך ללמוד מה זה מאהבה, זה לא השיעור. אבל מי שרוצה בפרק 10 בלכות תשובה של הרמב״ם, שם מבואר באריכות. אבל מכל מקום רואים שיש פה אפשרות להפך מן הקצה לקצה. במסכת סוכה י' ד' כתוב, אמר רבי אלעזר, למה נמשלה תפילתן של הצדיקים כעתר? עתר זה כלשון. לומר לך מה העתר הזה מהפך את התבואה בגורן ממקום למקום, מכניסים את הכלשון מפה, מרימים איתו את התבואה ושופכים בצד השני. איך יכולים הצדיקים להפך בתפילתם? גזר דין. הצדיקים מצליחים להפך את דעתו של הקדוש ברוך הוא ממידת אכזריות למידת רחמים. למה? כי אין רע מוחלט. אין דבר כזה, אחד נולד רשע וזהו, יישאר עד הסוף. אין דבר כזה. איוב רצה לטעון דבר כזה, והוא אמר, ריבונו של עולם, אתה בראת בהמות תמאות ובהמות כשרות. אתה בראת צדיק ורשע. זה כאילו, מה שבראת, ככה זה נשאר עד הסוף. מה אמרו לו חבריו של איוב? אף אתה תפר יראה ותגרע שיחה לפני אל. מה אתה מדבר? אתה מפר יראה, כאילו אתה אומר שכאילו אין פה בחירה והאדם לא יכול לשנות את עצמו בכל, כאילו הקדוש ברוך הוא גזר על כולם, אז מה זה רובוטים? כאילו אין פה מה לעשות? אבל בשביל מה התורה? בשביל מה כתוב תעשה זה ולא תעשה זה? אם זה לא בחירה שלי ואני נולדתי רשע, אז איך אני אעשה את מה שהשם רוצה? ואם אני צדיק, אז אני יכול לשנות לרשע? לא. כך אתה אומר. זה לא ייתכן. אלא ברור, אין רע מוחלט. באדם יכול להפך את עצמו מרע לטוב. אפשר גם הפוך לצערנו. מצינו אצל לאה. כתוב בעיני לאה רכות. רש"י אומר שהייתה סבורה לעלות בגורלו של עשיו. והיא בכתה. למה? היו שני בנים לרבקה, והיו שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. לפי זה לאי הגדולה היא תהיה לגדול לעשיו, והקטנה זה רחל תהיה לקטן יעקב. ובאמת ככה צריך להיות, שלאה תיכנס לחלקו של עשיו. אבל היא בכתה, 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 עד שעיניהן עשו רכות. ובזה היא נתקה את עצמה מחלקו של עשיו, ועלתה בחלקו של יעקב, לפני רחל. זאת אומרת, רואים, שבכוח התפילות, לעקור, אפילו מצב נתון, אפילו מצב גזור מן השמיים. אותה לאה, בכוח התפילה שלה, היה לה בן שביעי בבטן. בן שביעי בבטן. היא ילדה 6, היה לה בן שביעי בבטן. אבל היא עשתה חשבון, אני הבאתי 6, רחל, ושתי השפחות, כל אחת 2, 2, 2. ואם יש לי שביעי בבטן, היא גרה חלקה של אחותי רחל משתי השפחות, מבלעה וזלפה. אז מה, אני אצער אותה עד כדי כך? התפללה שיתהפך העובר הזכר לנקבה. ומי יצאה? דינה. אז התהפך. זאת אומרת, יש כוח בתפילה של כל בן אדם להפוך גזרות מצד לצד.
בוודאי שיש כוח באדם להפך את בחירתו ולהחליט שהוא יהיה צדיק ולא רשע. עוד דוגמה, הגמרא בברכות יוד. בא ישעיהו הנביא לחזקיהו המלך ואומר לו, נגזר עליך למות, למה לא נשאת אישה? אז הוא אמר, אני יודע ברוח הקודש יצאו לי בנים לא הגונים. אמר לו, למה אתה נכנס לחשבון של הקדוש ברוך הוא? אתה תעשה מה שמוטל עליך, כתוב פרו ורבו, תקיים פרו ורבו, והקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא רוצה, למה אתה מתערב? שומע את זה חזקיה המלך שאומר לו שמן השמיים קבעו שאתה מת, כי מת אתה בלא תחיה, מת אתה בעולם הזה וגם לא תחיה לעולם הבא. איזה גזרה רחמנה לצלן, לא יחיה, ימות פה וגם שם לא יהיה לעולם הבא. מה אמר לו לישעיה הנביא? קלה נבואתך וצא. המלך מגרש את הנביא. ומה הוא אומר לו? כך מקובלני מבית אבי אבא. מי זה? דוד המלך. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. אז זאת אומרת, חזקיה המלך שומע נביא אמת, שבא ואומר לו בשם השם שהוא מת, ושנגזרה כבר הגזרה מן השמיים, מכל מקום אומר לו זה לא כלום. כל הדבר יכול להתהפך מרע לטוב, ממיתה לחיים, ובאמת, ויסב חזקיה את פניו אל הקיר והתפלל, הוסיפו לו עוד 15 שנה לחייו. אז זאת אומרת, יש כוח בתפילה של אדם, אם היא מעומק הלב, מקירות ליבו, לא תפילה סתם דמעות של תנין, אמיתי, לא דמעות של דרעי עם בצל, דמעות אמיתיות מעומק הלב. אם יש דבר כזה, יכולים לבטל גם גזירה שנרשמה. וכך מצינו גם ברבי אלעזר בן דורדיה. זה היה בן אדם שהיה הולך לנשים לא הגונות כל ימיו, ובסוף אחת מהם זלזלה בו ואמרה לו, אין לך חלק לעולם הבא. והוא פתאום תפס מה היא אמרה לו, ונתן ליבו לעשות תשובה, נתן ראשו בין ברכיו וגעה בבכייה עד שיצאה נשמתו מרוב הבכי. יצאה בת קול מן השמיים ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה שאתה מזומן לחיי העולם הבא. שמעתם דבר כזה? בן אדם חוטא בג'יפה של הג'יפה כל החיים שלו, כולו מלא תאווה, היום בנורא, ופעם אחת רק שהוא שמע תוכחת בלצנות, היא צחקה עליו, הוא נפגע והבין מה היא אמרה, הניח ראשו בין ברכיו, לא הרים את העיניים, לא יכול לשאת עיניו אפילו למעלה, בכה, בכה, בכה מתוך חרטה גמורה ותשובה אמיתית, ונפטר מתוך התשובה. מן השמיים יצאה בת קול והודיע שהוא מזומן לחיי העולם הבא בלי דין ובלי משפט, ישר לעולם הבא. ומה אמר על זה רבי, רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא? אמר, יש קונה עולמו בשנים הרבה ויש קונה עולמו בשעה אחת. אז זאת אומרת, אין פה מצב שאתה תקוע לכל החיים ולא ישתנה ואין סיכוי וניסיתי וזה לא הולך ומה אני אעשה? אני לגיהנום, שלום, אני נולדתי ככה, מה אני אעשה? אין דבר כזה, שקר וחזב, אין דבר כזה. אפשר להתהפך מרע לטוב אפילו בשעה אחת. לפעמים בשעתיים, לפעמים בשלוש. תלוי מה אורך ההרצאה. כבר ראינו מיליון יהודים כאלה שחשבו שהם לעולם לא יחזרו בתשובה. והם חזרו בתשובה.
ואפילו עבירות החמורות ביותר, וגם אם אדם אדוק בעבירות, זאת אומרת דבוק בהם, לא יכול אפילו להתנתק, מכל מקום יכול אדם להתהפך לטוב גמור מרע גמור. ועכשיו נבין מה שאמרו לנו חכמים, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, הדור הזה למשל, מעלה עליו הכתוב כאילו החריבו. אנחנו התבעו אותנו, למה לא הקמנו את בית המקדש במעשים הטובים ובתשובה? למה? כיוון שאפשר להפוך את הרע לטוב, וכל דור שלא נבנה בימיו כאילו חריב. מה זה כאילו חריב? אם היה בנוי בית המקדש במעשים שלנו, היינו מחריבים אותו כמו שהיה בדורם, כי אותה שנאת חינם נמשכת כבר 2000 שנה. לא רק שנאת חינם, יש שונאי דת ושונאי תורה ועוקרי תורה, גם חרדים. אז איך רוצים שיבנה בית המקדש? אבל אפשר לשתנות אם רוצים. הכנסת לי רשעים, אתה מכניס לי רעשים. ולפי זה יש לבאר את דברי המדרש שעמדנו בו קודם, שבאמת אין דבר מוחלט בעולם. לכן, אף על פי שעשיו היה לו נטייה לרע מהבטן, ולכן כשעברה רבקה בדרך שהיה עבודה זרה, הוא התחיל לפרקס, רוצה לצאת. אבל אין רע בהחלט, כי אין החלט מוחלט, החלטיות בעולם. אבל אם היה שומע תוכחה מיצחק אביו, היה משנה את מעשיו מרע לטוב, להיות צדיק כמו יעקב. כי זאת הסגולה של התוכחה, להפוך אדם מרע לטוב. וזה בגלל שאין רע מוחלט. וגם ישמעאל, אם היה שומע תוכחה מאברהם, היה נעשה צדיק. אבל גם הפוך, יעקב הייתה לו נטייה לטוב מהבטן של אמא, ולכן כשעברה רבקה נגד בית מדרש, אז הוא פרקס לצאת. אבל אם לא היה שומע תוכחה ומוסר מיצחק, היה יכול להיות גם רשע, כי גם אין טוב בהחלט מוחלט. אין דבר כזה, אחד נולד רשע, אחד נולד טוב, זה המצב לעולם, אין דבר כזה. לכן אומר שלמה החכם מכל אדם, שאימא שלו, איך הנחה אותו? קשרה אותו לעמוד, לקחה את הנעליים, והצליפה לו בפנים. כן, ככה הוא נהיה החכם מכל האדם. ככה הוא נהיה. הייתה אומרת לו, מברי, מבר בטני, מבר נדרי. בשביל מה אני? סחבתי אותך 9 חודשים. על מה נדרתי נדרים? בשביל שאתה תלך בדרך אביך. אביך זה דוד המלך. מה אתה רוצה להיות? וככה הייתה מצליפה לו. ועל האמא הזאת, הוא אמר, אשת חיל מי ימצא, ברחוק מפנינים מחרב, בטח בלב בעלה ושנה לא יחסר. גמלת הוא טוב, הכל על אמא שלו. כל המזמור הזה שבית ישראל אומרים, בליל שבת, זה שלמה המלך אמר על אמא שלו. זאת אומרת, כתוב, נאמנים, פצעי אוהב ונעתרות נשיקות שונא. מי שאוהב אותך באמת פוצע אותך, לא פציעה ממש, אבל מעיר לך, אומר לך, וזה זה כואב לבן אדם לשמוע תוכחת שמישהו אומר לו, תעשה ככה, אתה לא עושה ככה, אתה לא עושה את זה. אנשים לא אוהבים, לא חכמים, לא חכמים. מי שאוהב תוכחת הוא חכם. אבל נעתרות נשיקות שונא. שונא, מה אומר לך? מעתיר עליך נשיקות. אתה 100%, עזב אותך בהם, הם מגזימים. אתה, הלוואי כולם כמוך, מה אתה מדבר?
זה הוא מעתיר עליך שפע של ברכות, נשיקות והכל, אבל הוא שונא אותך, מה אכפת לו? הוא רוצה לתקן אותך? תשאר ככה, עזוב אותך. אבל מי שאוהב אותך, אז הפצעים שהוא פוצע אותך כאילו הם נאמנים, מתוך נאמנות לך, הוא דואג לך, הוא רוצה שתשתפר, שתהיה יותר טוב, שלא יראו בך מום וחסרון, זה אוהב. אז אמרנו שגם יעקב, אם לא היה מקבל תוכחת ומוסר, יכול לצאת לתרבות רעה כמו עשיו. לכן אומר שלמה, החכם מכל אדם, חוסך שבטו, שונא בנו. אם לא מוכיח את הבן, יהיה עשה רשע. אבל מי שאוהב אותו, שיחרו מוסר. משחר נעוריו שעוד קטן, כבר נעשה צדיק, וחנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. תוביל את הבן, תוביל אותו, תראה איך הוא, ותמצא את הדרך איך אתה מוליך אותו, אבל שישאר במסגרת, שישאר ישר. אני לדוגמה, הנכדים שלי שיחיו ויאריכו ימים, הם ילדים טובים, אבל הציונים לא מצאו חן בעיניי, לא כל כך מתאמצים. אני גם כשהייתי קטן בכלל לא התאמצתי. הבנתי, אבל אני לא אהבתי לשבת להכין שיעורים וזה וזה. אבל אמרתי, אני לא רוצה שהם יהיו כמוני. אז אמרתי להם, ילדים, תקשיבו טוב. מי שמביא 100, מקבל 100 שקלים. 99 לא מקבל. 100, 100. תביא 5 מבחנים, 500. כמה שתביא, תקבל. יש לי נכדים? מספיק, ברוך השם. אפשר להוציא את המשכורת עליהם. אבל, רבותיי, תוך ימים ספורים, התחלתי לשחרר כסף. כל אחד בא לי, סוף שבוע, סבא, 5 מבחנים, 4. התחילו להביא לי כבר בוחנים, לא רק מבחנים. אחר כך שיעורים גם, שהם הכינו את השיעורים וקיבלו ככה ציון טוב, רצו גם כסף. כן. והיו כאלה עושים דילים עם המורה, שיסדר את ה... שזה לא 98, שיהיה 100. בכל אופן, זה עזר. כולם מצטיינים בלי עין הרע. אז מה, ב-100 שקל, במקום להוציא את זה, אחר כך לרדוף אחריהם ברחובות, דלק וזה, איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא. אז יותר טוב בהתחלה להקדים את הכסף הזה, ואחר כך לא צריך לדוף אחרי אף אחד. אז צריך למצוא את הדרך איך לחנך את הילדים. אבל מי שלא ישקיע בזה, ויחשוב שרק עם ליטופים והכל, חבל על הזמן. הילדים מגלים חולשות. ולכן כתוב, בבן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. התורה חוסכת במילים, יכלה להגיד אינו שומע בקול אביו ואימו. למה אמרה בקול אביו ובקול אימו? כי אם יש שני קולות בבית, אחד אומר ככה והשני מקל, אומר ככה, אז הילדים בורחים למי שמקל, ואז הוא נהיה בן סורר ומורה. לא רוצה, לא רוצה, אמא, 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 אבא, אבא. זהו, ואז לחפש, ואז ההורים רבים, והוא מבסוט. זהו. אז לכן חייבים לתאם איך מחנכים, מי נותן את הטון ומי זה. אפשר גם לעשות אחת רכה ואחת מכה, כמו שאומרים. זאת אומרת, שאחד יגיד את הטון היותר, והשני ירגיע, ויגיד, עזוב, עזוב אותו, אני אטפל בו, וזה. כל מיני דברים יפים. והעיקר שהילד יבין שיש אחידות דעים בין ההורים. עכשיו, צריכים לדעת עכשיו לגבינו, עד עכשיו דיברנו על ילדים והורים, עכשיו נדבר על ההורים. צריך לדעת, כמו שיש תוכחה מאחרים, אדם צריך גם להוכיח את עצמו. אדם צריך ללמוד מוסר בעצמו, לעצמו, לחנך את עצמו. אמרנו כבר, שאם האבא והאמא לא מחונכים, זה התשדורת הכי טובה לילדים. אז לכן, צריך לחנך את עצמו.
ולהוכיח את עצמו. ועל ידי כן יכול להיכנס גם הוא לדרך טובה ולהיות צדיק. אבל אם אדם מונע את עצמו מתוכחה, אז גם הוא בסכנה. בוא נגיד שמן השמיים יצא לך ילדים סוכר, אבל אתה מה איתך? אתה חושב שמה ילדים סוכר אז אתה מסודר? אתה צריך גם כן להיות, אתה גם תעמוד לדין. מסקנה כללית עכשיו, אין ייאוש בכלל משום ילד ומשום הורה ומשום אדם, כיוון שאין רע מוחלט ואין טוב מוחלט, ואפשר לשנות מצד לצד, ואף אחד לא מונע ממך את הטוב להשיג. אף אחד. ראינו חילונים גמורים שחזרו בתשובה, והחילונים האלה אחרי שחזרו בתשובה הפכו להיות צדיקים גמורים, וראינו צדיקים שנחשבו בעיני הציבור ונהיו פושעים גדולים ורשעים גמורים, גם בדור הזה וגם בדורות קודמים. אבל מי שמתייאש מחינוך עצמו, מחינוך בני ביתו, הוא עושה טעות. ולכן העצה היא לקבל תוכחה, לאהוב תוכחה, ללמוד מוסר, לשמוע שיעורי מוסר, ואז לקבל גם מאחרים וגם מעצמו, כי איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם. שלא יגיד זה אני יודע, זה אני יודע, זה אני יודע. גם אם אתה יודע תשמע, כי אף פעם לא תשמע אותו דבר ולא אותו טון ולא אותו צליל. ולפעמים הצליל אפילו אם שמעת אותו דבר כבר יכול להוסיף לך. אין בית מדרש ללא חידוש, אפילו אם אתה שומע אותו דבר. עד כדי כך שכתוב המסיר אוזנו משמו התורה גם תפילתו תועבה. יש אחד אומרים לו, תשמע יש הרצאה, תבוא. לא אני יודע, כל הזמן מדבר אותו דבר, זה פה שם, יש לי שמוע, אני כבר מכיר. מה אומר הקדוש ברוך הוא? הוא מתחיל להתפלל, הוא אומר, זה אני שומעתי אותו, כבר מתפלל אותו דבר, זה לא רוצה לשמוע אותו שום דבר. מי שמסיר אוזנו משמו התורה, גם תפילתו תועבה. אתה מתעב את התורה של פלוני, השם אומר לך, גם אני מתעב את התפילה שלך, מה אתה אומר כל יום? השם שפתאי תפתח, יגדתי לך, עושה שלום במרומה, אותו דבר אתה אומר. אז אם אני שומע אותך כל יום, אפילו שאתה חושב על דברים אחרים, אז למה אתה לא הולך לשמוע דברי תורה? דברי תורה לשמוע אפילו אותו דבר כל היום, אותה משנה, כל היום אותו דבר, אתה מקבל שכר, אתה מקיים מצוות תלמוד תורה, גם אם לא היה חידוש. אז מה? מה, אנשים לא אומרים אותו מזמור תהילים כמה פעמים בחיים? אז למה אתה חוזר על אותו דבר? כן, אני אומר. אז למה אתה לא חוזר? למה אתה חוזר? זה אותו דבר. מה זה הוסיף לך? בטח, זה זכויות, זה דברי תורה, זה תפילה, זה הרבה עניינים. אז לכן בן אדם צריך לקבל תוכחת, וצריך לשמוע מאחרים, וגם מעצמו. עכשיו, בעניין התוכחה כותב המאירי, אחד מהגדולים הראשונים, בקידוש נלמד. לעולם, יהא אדם נותן לב תמיד להשגיח על ענייני הבנים ולהתמיד בתוכחתם. בין גדולים, בין קטנים. לא לחשוב שילד גדול כבר לא צריך לחנך אותו, לא צריך להגיד לו, לא צריך כלום. אני סיפרתי כמה פעמים. החינוך שאני ספגתי מאימא שלי לא יסולה בפז. לא ספרים ולא כלום ולא שום דבר. לא היה לי כלום, כלום. מה הייתה עושה? הייתה חכמה. מכינה לי אוכל, חזרתי מבית הספר, אחרי שהכינה לי את האוכל, היא יושבת לידי. אני אוכל והיא מדברת איתי, מה נשמע, איך היה, איך זה. לא שואלת על השיעורים, איך החברים זה. יבני, תזהר, אתה יודע, יש חברים ככה, ויש ככה. נותנת לי מוסר. לא מספר, לא מכלום, פה מילה, שם משפט. וזה חלחל וחלחל וחלחל וחלחל. זה עזר לי שאני לא אסתבך בחיים שלי. בזכותה לא שותה בירה, לא קוניאק, לא יין,
לא נגעתי אף פעם במה שנוגעים, יש כמה אנשים שכבר נוגעים. לא נוגע, כלום, כלום, שמרה עליי, היא לא אימה עליי ולא זה, רק יבני, תשמע לי, יש לי ניסיון. עברתי ככה, ומספרת לי מה הייתה שהייתה קטנה, ואיך היה ככה, וממה צריך לזהר, והיה מקרה עם פלוני, שמעת, היה ככה, וזה ככה. אהיה! והייתה מחדירה לי את זה ככה בסעודות, לא כל יום ישבה, אבל מדי פעם שהיא ראתה שאני במצב שמתאים להחדיר, אז היא ישבה. לא תמיד מתאים לדבר עם ילד, כשהוא זועף או משהו, ותגיד, הכל הפוך תקבל. צריך קודם כל לפייס אותו, לתת לו איזה משהו, להעניק לו משהו, נשק אותו, חבק אותו, תקנה לו, תפתיע אותו, אני אקח אותך וזה, כשהוא קשוב, אז עכשיו האוזן פתוחה, תתחיל להחדיר. זה חוכמה, זה חוכמה גדולה, חוכמה גדולה. אז אומר המאירי, לעולם יהיה אדם נותן לב תמיד להשגיח על ענייני הבנים ולתמיד בתוך אחתם, בין גדולים, בין קטנים. ומכל מקום הזמן הראוי להשתדל בתוכה אחת עד תכלית. זאת אומרת, לא לעשות חצי עבודה. עד שתגיע לתכלית. או משעה שהדעת מלבלה ויוצא, או שיעשה פרי, והוא משיצרה עד 24. זאת אומרת, אתה צריך להשתדל, מתי שכבר דעתו של הילד מתחילה, הוא מתחיל כבר לקלוט דברים ומסרים, עד שהוא יעשה פרי. אז זה מגיל 12 עד גיל 24. זה זמנים שעוד אפשר להחדיר, והילד כבר מבוגר, בוגר וכו'. כמובן שעל ידי תרגולים ביותו קטן שמקבלים פרס, מקבלים זה, מקבלים מענק, מקבלים כל מיני דברים, על דברים יפים, עזרה בבית. אמא שלי מגיל 10, אני בן, זכר, בחור, שמה לי סינר, הכניסה אותי למטבח ולמדה אותי את כל הבישולים, ואיך מנקים, ואיך בודקים, ואיך עושים, והכל. הכל למדתי, הכל אני יודע לעשות. ממה? כשהיה לי זמנים פנויים, הייתה לקוחת אותי, בוא תלמד, שיהיה לך לחיים, שתדע שאף פעם לא תתקע, כל דבר, כל, כמעט כל מה שהיא ידעה, העבירה לי. היה לה זמן, היה לה סבלנות. אבל להורים היום אין להם זמן. קח את המחשב, צא מפה, לך שמה, שב, לא, סגור את הדלת, זהו, שלום. תרדו למטה, תרדו למטה. לא לחזור לפני שש. לא לחזור. והיום בכלל נשים שרוצות קריירה, מקרקרות את הילדים. חבל על הזמן. אז את אומרת, אם רוצים לחנך ילדים, צריך להשקיע בהם, מה לעשות? זה הפירות שלכם, זה התוצאה שלכם, וזה מה שעניק לכם לחיי הנצח. אבל, לפני 12, ילד לא כל כך מקבל, ובפרט שיש לו יצר הרע מגיל 0 עד 13. אל תצפה שהוא יהיה צדיק כבר, כי יצר הרע שם נמצא. בגיל 13 רק מגיע היצר הטוב. בגיל 13. שתדעו את זה. אבל אחרי 24, אם הילד לא כל כך זה, הוא כבר לא שומע כל כך. הוא כבר עומד בזכות עצמו. יש לו ארנק. ארנק, הוא כבר עובד. וזה, יש לו אפילו כרטיס, אשראי, בטח. והוא שולף אותו, כמה כרטיסים יש לו זה. ויש לו פליי קארד. כן, הוא רוצה לטוס לחול. מכל מקום, אומר המאירי, תהיה תוכחת בהדרכה, בזמנים האלה, מזומנת יותר לבן לקבל תוכחת. עכשיו תשמעו פסוק מפחיד. גם שלמה המלך. אל תמנע מנער מוסר, כי תקנו בשבט לא ימות. יא בביי, מה הכוונה? אל תמנע מנער מוסר. איזה מוסר? בפה? או מוסר ברצועה? ההמשך אומר כי תקנו בשבט, זה כבר שבט ממש, זה כבר לא מדובר על מוסר. אם תקע אותו בשבט, לא ימות.
אז מה פירוש? עד שהוא ימות ולא ימות? או שמה הכוונה פה? מה? אם נער מבצע פשעים, לא לרחם ולא למנוע ממנו איסורים, ואפילו אם זה היה בשבט, במקום שמותר ואיך שמותר, אז ייתכן שהוא יפסיק לפשוע ולא ימות. זה הכוונה. הכוונה כי תקנו בשבט, אתה תרוויח שהוא לא ימות בסוף. כי אם הוא ימשיך בפשיעות, יכולים להרוג אותו. רצחו היום ילד בן 17. וכל פעם רוצחים צעירים כאלה. למה הם נכנסים לעולם הפשע או לכל מיני מקומות? והם חושבים שהם מספיק חזקים להתמודד, ושלא מדריכים אותם, רוצים לעשות רווחים קלים. אתם יודעים, היום יש כל מיני שיטות להרוויח בקלות מיליונים. כל ילד יודע את זה. אתם יודעים, כאלה שמגדלים חממות. אתם יודעים, חממות לכל מיני בירגרג חורוס. אז זה עושה הרבה כסף, אבל כשנתפסים אז זה לכלא, ואם לא נתפסים אז מחוסלים, כי יש תחרות, וזה לא פשוט. אז לכן אומר שלמה המלך, אתה בשבט תקנו, עוד פסוק, בנפשו משאול תציל. יכול להיות שזה יכאב, אבל זה יהיה לטובתו, כי את נפשו אתה תציל מלרדת לשאול בגלל העוונות. עכשיו בואו תשמעו דבר מדהים. הפסוקים האלה שאמר שלמה המלך בעצמו, בעצמו, יוצא שמתייחסים גם לדוד אביו. שלושה מהבנים הגדולים של דוד, אמנון, אבשלום ואדוניה, עשו מעשים רעים שהיו ראויים למכות. אז היה מותר, לא הייתה בעיה. ואפילו לי יותר מכך. ודוד ריחם עליהם וחסך מהם את השבט, בסופם שנהרגו, שלושתם. אמנון אנס את תמר ביתו החורגת של דוד. שמואל ב' י' ג' כתוב, והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה וייחר לו מאוד, אבל לא רידהו. בסוף אבשלום, אחיה של תמר, נקם בו והרג אותו. אבשלום, הבן השני, עשה לו מרכבה וסוסים, ב-50 איש רצים לפניו, והתנהג כמו מלך מול עיני אביו דוד, ודוד לא עשה כלום. וכשאבשלום ביקש רשות ללכת לחברון, לעיר המלוכה הקודמת, ויאמר לו המלך, לך בשלום, ויקום וילך חברונה. אבשלום הלך לחברון, ושם פתח במרד, שבסוף אבשלום נהרג. מזמור לדוד, בבורחו מפני אבשלום בנו. אבשלום רדף אחרי אביו להרוג אותו, והאבא בורח מהבן. אם היה מרדה אותו, לא היה מגיע למצב כזה. גם אדוניה, בדיוק כמו אבשלום, 10 רכב ופרשים ו-50 איש רצים לפניו, מלכים א' א',
כתוב עליו ולא עצבו אביו מימיו. למור, מדוע ככה עשית? דוד המלך לא אמר לו לאדוניה, הבן שלו, מדוע ככה עשית? ולא העציב אותו פעם אחת. ובסוף שלמה המלך, שהיה יורש העצר, שהוא רצה לקחת המלכות במקום שלמה שהובטח לו על ידי אביו דוד, הרג אותו. אז שלושה בנים מתו. כי תקנו בשבט, לא ימות. אם היה מכה אותם בשבט, אפשר שהיה מציל אותם, לא היו מתים. אז זאת אומרת, רואים מפה שחינוך זה לא דבר כל כך פשוט, יש בו גם סכנות. הוא באמת מצער מאוד לראות שיש הורים שהשתדלו בשביל הבנים, השקיעו, אבל טעו ונכשלו בחינוך, לא עשו יותר ממה שהם חשבו, ויותר ממה שחשבו יכול להיות שהיה מציל את הילדים לא לצאת תרבות רעה ולהרג ברחובות. כל אלה שנהרגים ברחובות זה בגלל חינוך קלוקל. זה לא תמיד שההורים לא מחנכים טוב, אבל הזנחה בחינוך היא גם כן חינוך רע. אם אתה מרגיל את הילד כבר מגיל קטן לתת לו מחשב, לפטאפ, טאבלט, אייפון, שישחק משחקים, רק משחקים, אתה הורס לו את המוח, הילד הזה לא ימושמע, כי הטכנולוגיה היא ממכרת, והממוצע של ילדים זה בין 4 שעות ל-6 שעות כל יום שמבזבזים על שטיפת מוח בלתי פוריה. הם רק מקבלים, והם לא יכולים להתמודד עם המידע שבא אליהם בטונות. למה החינוך החרדי מצליח לעומת החילוני? למה אלה שהם בחינוך החרדי שפיצים? למה? אתם יודעים למה? כי הם לא לומדים ממחשבים, הם יושבים אחד מול השני, חברותות, שניים. אז יש סיעור מוחות כל הזמן. אני אומר משהו, הוא מתנגד למה שאני אומר, הוא אומר סברה אחרת. אני אומר ככה, עונה לו, הוא עונה לי, אני עונה. אתה כל הזמן מחדד את הראש, כמו שחמד. הוא עושה מהלך ואתה צריך לחשוב מה הוא עשה ומה הוא מתכוון, ואתה צריך להתגונן ולתקוף. כל הזמן סיעור מוחות. אבל אם אתה יושב אפתי, רק שומע, שומע, נתונים, מידע, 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 אתה שטוף מידע. אתה לא יכול להתגונן, אתה לא יכול להתווכח. מי תתווכח? מה תגיד? אתם בלוויזיה? לא נכון, לא נכון. סגור, סגור. ואם תסגור זה לא נכנס. נכנס עם עצבים. אתה לא יכול להתמודד. אדם שהוא מכור למחשבים, לצעצועים, איך קוראים זה היום? פורטנייט. כן? כל מיני דברים כאלה, שכל הזמן משחקים. הילד נהיה טמבל. חייבים לפנות זמן איכות, לשבת עם הילדים, גם לתהות על קנקנם, לשמוע מה הם מושפעים מהחברה, מהסביבה, מהבית ספר, מהמורים, מה הם קולטים, מה הם אוהבים, מה לא. אז חתם סופר שהיה לומד תורה בלי הפסקה, פעמים היה ניגש לדלת באמצע הלימוד, חדר הילדים, מקשיב מה הם מדברים, לדעת מה הם מדברים, מה הם קלטו, מה בחוץ. הוא לא כל הזמן איתם, צריך לדעת מה הם קלטו. וככה אתה שומע, יודע, אז אתה בחוכמה כאילו יכול לדבר בעקיפין על דברים ששמעת שהם מעריכים והכל. צריך להוריד אותם מזה, איך אומרים, לא אסור וזה. להראות כמה דברים, צדדים חיוביים יש באלה שנגד זה, הפוך מזה, וכמה שלילי בזה, וכמה נכשלו בזה, וכמה הפסידו מזה, וככה. חוכמה, לא לבוא ישירות דווקא. אפשר בחוכמה. אפשר לקלוט מה אמר, כאילו לא שמעת, ועוד יום, עוד שעה, עוד זה, להתחיל ככה בכיוון, איך להוריד את זה. הכל צריך חוכמה. המון חוכמה. אין הלכות בחינוך, אין.
אין. אבל כל אבא ואמא יתבעו על החינוך. וגם של עצמם. והנה אנחנו רואים את התוצאות עם גדולי עולם, אברהם, יצחק, דוד, עלי, גם בנם של עלי מתו, גם הוא מת בגללם, שלא הוכיח אותם. ועוד כמה מתו מישראל בגללו, שהוא לא חינך אותם כראוי. אל בניי, אל בניי תרעו. זה לא מספיק, זה תוכחה, אבל עדינה, זה לא, לא יפה, לא יפה. זה לא מספיק, לא מספיק. צריך להראות. אם ילד משקר, ילד משקר, על שקרים לא לוותר. כי אם ילד משקר, אתם עבודים והוא עבוד. אין לשקר. תגיד את האמת, אפילו אם היא קשה, אני לא אעניש אותך אפילו על הדבר הקשה. אבל תגיד את האמת. תזכרו את זה, זה יסוד גדול. בלי אמת, אדם יהיה שקרן כל ימי חייו. והוא ישקר גם את עצמו. שהוא בסדר, הוא טוב, וזה וזה. הוא אף פעם לא יתבונן בפנימיותו, הוא אף פעם לא יבדוק את עצמו. הוא יהיה תמיד בסדר. יש דברים שהם עקרוניים, ויש ספרי חינוך, חנוך לנער על פי דרכו, כדאי ללמוד, כדאי להפנים, כדאי להתייעץ, וזה לא רק אתם שכבר גידלתם ילדים, יש לכם נכדים, יש לכם גם צאצאים. וכל מי שיכול להועיל בעצה טובה, אשרה ואשרה חלקו. עד כאן דבריי, מודה לכם על ההקשבה. למי שיש שאלות, בבקשה. כן, יש מישהו מצביע, כן, באמצע. לא שומע. צריך להדליק את זה? כן, כן. מה שלומך הרב? שומע אותי? ברוך השם, מה שלומך אתה? ברוך השם, אני הבאתי סידור, יש לי כמה שאלות. בבקשה. אוקיי, העיקר השלישי. אומרים של הבורא אין גוף, אין דמות הגוף, ולא ישיג אותו משיגי הגוף. כן. עכשיו, למי אתה מתפלל? אם אתה לא יודע, אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף, למי אתה מתפלל? מה אתה מדמיין? אתה צריך לדמיין משהו. מי סיפר לך שצריך לדמיין? רבנים בכולל שאני לומד בו. לא, אז תגיד להם שהם לא מבינים כלום. זה מחשבה של ילדים קטנים. שצריך לדמיין. לא יודע, אמרו לי לדמיין אבא, לדמיין איזה דמות סמכה. הם חשבו שאתה ילד קטן, ולכן הם אמרו לך שדמיין אבא. לא, כי זה קשה. אוקיי, בסדר. לא, לא, אני אסביר לך. כן. אני אסביר לך. ו... רגע, חכה, אוקיי, אני אסביר. אוקיי, בסדר, סליחה. יש לך נשמה? ככה אני מרגיש. יופי. דמיינת אותה? כן. מה, אתה תאר לי אותה. כמו משהו שקוף שמקיף את הגוף. משהו שקוף. כמו אילה כזאת, כן. כמו אילה, אז לא רואים כלום. אבל משהו קיים, עוד פעם, זה חייב להיות משהו חומרי, כי אם זה לא משהו חומרי... נשמה זה לא חומרי. אבל יש ממשק חומרי. לא, אין, הממשק יכול להיות חומרי, אבל הנשמה היא לא חומרית. יש לך שכל? כן. אתה יכול לדמיין לי אותו, איך הוא? כן? כן, בבקשה. כמו החומר האפור, מה שרואים... מה זה חומר אפור? חומר אפור זה חומר אפור. אני דיברתי על השכל, לא על החומר האפור. ככה אני מדמיין את השכל. לא הבנתי, אם אתה... אני בן אדם מאוד חומרי, אני... או, לכן אמרו לך שתסתכל עליו כמו אבא. הם הבינו שאתה כמו תינוק, אז הוא צריך לדמיין, אז אמרו לך. עוד שאלה. עוד שאלה. מעולה. השגחה פרטית מול השגחה כללית. השגחה כללית קל להבין, אבל השגחה פרטית, באמת? יש כזה דבר? ודאי. הקדוש ברוך הוא משגיח על כל בן אדם ובן אדם, רואה במעשיו, ונותן לו כפרי מעלליו. לא יודע, חלק מהרבנים אמרו שרק על היהודים יש השגחה פרטית של הגויים. נכון, נכון. היהודים יש עליהם השגחה פרטית, והאומות העולם יש השגחה על המין הכללי. זהו, תודה. יפה, קצר וקולע. כן, תן לגברת פה. תן לה, תן לה, כן. ערב טוב. כן.
רצה הקדוש ברוך הוא, והגעתי לכאן היום, פעם ראשונה שאני רואה את הרב, אמנם ראיתי אותך במחשב הרבה, וברוך השם אני כבר שייכת לקהילת קהילות פז, ו... אשרייך. ברוך השם, כן. ואני כבר ממש, ברוך השם. אבל עכשיו יש לי בעיה מאוד מורכבת, אבל... אתה דיברת הרבה, ככה שההשגחה הפרטית יצא שברוך השם, על נושא חינוך ודברים שמאוד נגעו לליבי, ובאמת, היה לי ריב עם בעלי לפני חודשיים, משהו בנושא הילד, וכרגע אני ובעלי פרודים, חודשיים. בגלל הילד? הריב היה בגלל הילד, כאילו, וזה גרם לאיזשהו פיצוץ שכנראה, לא יודעת מה, ומאז אנחנו לא ביחד. אז מה הוא הרוויח אם הילד לא איתו עכשיו? עכשיו הבן שלי איתי בבית, בהתחלה הוא מאוד מאוד כעס, הבן, ועכשיו הוא יותר טוב, אני מסתדר יותר טוב. אני לא יודעת מה גזרו עליי מלמעלה ומה נגזר עליי, אם הקשר שלי עם בעלי ימשיך או לא ימשיך. אני מבחינתי עושה הרבה מאמצים רוחניים. בטוח שזה רק בגלל הסיבה של הילד והוויכוח? לא. אני אספר, שנייה. אז זה בקיצור, זה הקש ששבר את גב הגמל. כן. טוב, אבל זה לא הילד, נו. כן, בגלל אפשר הילד. אפשר היה להתווכח על חביתה גם. נכון. כן. אבל אתה צודק. עשיתי את ה... גם בזמן הזה שבעלי עכשיו לא בבית, אני ברוך השם, אני זרקתי את הטלוויזיה ושברתי אותה. יפה. וגם עשיתי את התענית 40 יום. מצוין. ועדיין אני לא רואה שום תוצאות. מי אמר שצריכות להיות תוצאות כמו שאת חושבת? אני לא יודעת מה יהיה, אני כרגע לא יודעת מה נגזר עליי. מה אכפת לך מה יהיה? לא מה שיהיה? בטעם אני כאילו לבד ו... מה זה לבד? לא קיבלת גט. לא, אין לי גט. בסדר, אבל... חכה עוד קצת. יש לי את הבית שלי, אני גרה, הכל בסדר, את הכל... את רוצה שאני אדבר איתו? עם בעלי? כן. הוא חילוני. זה בעיה. וגם הבן שלי חילוני. טוב, זה פחות בעיה, הוא עוד ילד. הוא כבר עוד בת מן 15. 15 זה עוד ילד. מתפללת עליו הרבה. איפה הוא נמצא? בעלי. הילד. הילד עכשיו? כן. אולי בבית, אני לא יודעת. לא משנה, אם את רוצה תביא אותו, נדבר איתו. את הבן שלי? למה? שאני אשכנע אותו, שלא יהיה חילוני. אבל הוא שחקן כדורגל, הוא לא יכול לוותר על הכדורגל שלו. מי אמר לך שהוא לא יכול לוותר? יש מרצים היום שבגלל שאמרתי להם שיפסיקו, הפסיקו, ונהיו מרצים. הם כבר מחלקים גן עדן וגיהנום לכולם. כן, אני יודעת. בן שלי באמת הוא ילד צדיק מאוד, הוא אפילו אמר לי השבוע, אני צדיק, הוא אמר לי ככה. והוא כאילו מרגיש. אם יש לו הרגשה כזאת זה מצוין. הוא מרגיש שהוא, כן, אבל הוא מחלל את השבת והוא... תביא אותו, חבל עליו. תקשר אליו, לבן שלי? לא עכשיו, תביא אותו אלינו. הוא לא ירצה לבוא. מי אמר לך? תגידי טלפון, נו. של הבן שלי? אז בשביל מי? תשיג אותו אתה, אל תגידי את הטלפון. נו, עונה. זה המספר. מה שמו? אדר.
ערב טוב, אדר. הלו, מי זה? אמנון יצחק. כן. מה שלומך? שמעתי שאתה משחק כדורגל. כן. אתה רוצה לעבור לקבוצה שלי? ניתק. אל תתייאשי. הוא כנראה לא קלט בדיוק מי, מה, מה אולי. הוא יודע מי זה אמנון יצחק. אוקיי, אז תראי לו בשידור חוזר את מה שאני דיברתי. תגידי לו שאני מזמין אותו, שיבוא לדבר, זה כדאי לו, הוא רק ירוויח. אל תפחדי, יהיה בסדר. להביא אותו אליך לשופר? כן, כן. בני ברק? כן. בלי נטר. בהצלחה. בעזרת השם, אבל רגע, עוד דבר, אז לגבי בעלי, אז כאילו לחכות, לחכות להמשיך? לחכות, כן. אם הוא ירצה לדבר, גם אני מוכן. בעלי מאוד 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 חילוני. זה ברור. זה הסיבה לחיכוך ביניכם. לא רק, לא רק. אז עוד יותר גרוע. יש עוד הרבה דברים. בסדר. אם את רוצה עם כל הדברים שהיו להמשיך, בסדר. אני לא יודעת. לא יודעת, אז תמתיני. תמתין, טוב. תודה. כן, בבקשה, שאלה נוספת. כן. מי זה אני? אה. כן. תן לבחור שמה בסוף, שמה. שלום כבוד הרב. שלום. רציתי לשאול, למה לא בונים בית מקדש בימינו? למה לא בונים? כן. צריך שיבוא נביא ויגיד לנו שצריך לבנות את בית המקדש. זה לא בניין פרטי, זה בניין של האומה כולה. ואם יבוא נביא ויגיד לנו שצריך לבנות, אז אנחנו נבנה בשמחה רבה. אני מוכן להיות הראשון. כן, שאלה? שאלה לידו, לידו יש אחד עם שערות יפות. שלום. שלום. אני פועל בכל מיני תנועות, כאילו, של בית המקדש. מה אתה? אני פועל בתנועות למען בית המקדש. אתה מהתנועה לבית... נוער המקדש. נוער המקדש, כן. כן, וסתם כתוב ברמב״ם בהלכות בית המקדש, מצווה על כל בן אדם לבנות אותו. אין בעיה, נו, אז בניתם כבר? אנחנו צריכים את כל עם ישראל, לא רק אני. אז מה אתה רוצה ממני? על מה שהרב עכשיו אמר שצריך נביא, הרמב״ם כותב בדיוק ההפך. אני אומר שצריך נביא, אבל אם אתם יכולים לבנות, אני אשמח לבוא אחר כך. אנחנו נשמח שהרב ידבר עם כולם. אני אדבר? איך אני אדבר? אתה אומר שהרמב״ם כבר אמר, אז מה צריך יותר? הרמב״ם אמר, עם ישראל צריך דרבון. כן, הם בקושי בונים בית, אתה יודע, משכנתה כמה עולה. אתה רוצה שהם יבנו? ועוד שאלה, בנוגע להר הבית, מה דעת הרב? דעתי שלא לעלות להר הבית בגלל שאנחנו לא יודעים בדיוק, אפילו שאומרים שיודעים בדיוק, מצד זה ולא מצד אחר. זאת אומרת... נטו מהצד הזה, כאילו. מה? נטו מהספק, לא... כן, מקום שיש ספק, למה? קראת, חס ושלום, מי צריך לסכן את החיים שלו? אם יגידו לי ללכת בשדה מוקשים, יגידו לי שבתוך 1,000 דונם יש 200 מוקשים, אז זה אחוז קטן, כאילו, בתוך ה... אני אלך בתוך שדה כזה? אפילו שבטוח שאני אלך קילומטרים ולא אתקל עד שאני אתפוצץ. למה אני צריך את זה? בשביל מה אני אכנס? מן הסתם שלא, אבל לשדה מוקשים אין מצווה להיכנס. נכון, אבל גם אין מצווה להיכנס לסכנה. סכנה אפילו מתחת לסולם רעוע אסור לעבור. מי שעובר מתחת לסולם רעוע, אז גם כן הוא יכול להתחייב. למה? מי אמר לך לעבור מתחת לכותל, מטלין פה? הרמב״ם כותב שיש 5 מצוות עשה בעלייה להר. נכון, מצוין, אבל כשאנחנו נדע בדיוק איפה ההר, מאיפה עד איפה והכל. יש דעות לכאן, יש דעות לכאן. ובקרת לא כדאי תמיד לסמוך על דעה אחת ולהתפוצץ, כמו שאומרים. תודה רבה. תהיה בריא. כן, תן לגברת פה. כן, בבקשה. אפשר לא לעמוד? אפשר לעמוד. לא, לא לעמוד. לא לעמוד, טוב, בבקשה. שלום.
ערב טוב, ברוך השם, בורא עולם זיכה אותנו להגיע. באנו מעיתים לתורה שלו, לכאן. בדיוק הרב גם דיבר על חינוך ילדים, אז אני ובעלי נישואים כבר הרבה שנים ולא זכינו. וקיבלנו על עצמנו לאכול בשר מכשרות, שחיטה פרטית. ואם הרב יכול לברך אותנו לילדים. קודם כל זה לא מספיק שחיטה פרטית, כי אני לא סומך על שום שחיטה פרטית. לא, מהשחיטה שלך אני מתכוון, אנחנו מתכוונים לקנות. כן, אני בדיוק גם... טוב. עכשיו, מה המצב? שלוש שנים, ארבע שנים, כמה? מעל חמש שנים. מעל חמש שנים. ומה עשיתם? בדקתם? התברר משהו? עשינו הכל. סגולות, טיפולים. ואומרים שיש בנייה גופנית? אני לא מואר מספיק, לא? אתה מסתכל עליי, אתה רואה? חשוך מאוד. אותם אני רואה עם אור פנן ואני... דארקנס. כן, נו. כן. מה שאלתי? לא, אל תעשה בגן. לא. כן. אני הפסקתי טיפולים, אני לא מתכוונת להמשיך. לא משנה, אמרו שיש בעיה אצל מישהו, לא משנה. יש בעיה. הבעיה היא בלתי הפיכה לפי מה שהם אומרים. לא. מה לא? לא, אפשר לטפל, אבל עובדה, עדיין... לא עובדה לטפל לקחת ולעשות מ... לא. בגוף של בני האדם, של שניכם, לבד, בלי אמצעים חיצוניים, אפשר לפי הרופאים או אין סיכוי? לא, אין סיכוי. אין סיכוי. זאת אומרת, צריך נס. כן. עכשיו את מדברת עברית. אוי שטרימיגנדו, חונדר אמיו. אז תשמעי. בעלך ילמד שעתיים תורה בתענית דיבור, שלושה חודשים רצוף. Okay. את תלמדי חצי שעה שערי תשובה של רבנו יונה שלושה חודשים רצוף כל יום כולל שבת וחגים שניכם לא לפספס יום ותעשו תענית 40 יום להיות בתענית אם צלצלי לארגון שופר הסבירו לך מה זה תענית 40 כי יש אפשרויות גם לעשות או שלושה ימים רצוף 72 שעות או 48 שעות פלוס 13 יום או 40 יום. 40 יום זה בלי שבתות, ראשי חודשים וחגים, וזה אומר שלא אוכלים... מה זה אומר תענית? כמה זמן? הנה אני מסביר. זה אומר שמהבוקר, מעמוד השחר, עד צאת הכוכבים, כתוב בלוח השנה, לא אוכלים ולא שותים. אחרי זה בלילה, יכולה לאכול ולשתות כמה שאת רוצה. 40 יום כאלה. תעשו את זה ואת זה, ובעזרת השם אזכיר אתכם עכשיו לטובה אם תעשו בעזרת השם אפשר שהקדוש ברוך הוא יושיע מה השמות? רחל הבת לאה ומרדכי בן רינה השם זכה אתכם לזרע חי וקיים מהרה בזכות זה כן שאלה נוספת תן לבחור בצד שמאל שמה כן. עוד הרב, ערב טוב. תודה שזיכיתנו. ערב טוב. להגיע לרעננה. מאיפה באת? מפה. להגיע לרעננה. שאני הגעתי, אתה מתכוון. כשאתה הגעת הייתי פה, אבל... כן, אוקיי, שזכינו. טוב. תודה רב. שאלה שהתעוררה אחרי השאלות ששמעתי ששאלו לגבי בית המקדש. שאלה שיש לי הרבה זמן בראש ואני לא מקבל עליה תשובה. לא מצליח להבין איך. הרי אנחנו יודעים שכלי בית המקדש היום נמצאים מתחת לוותיקן. יש אומרים, כן. יש אומרים. לא בטוח? אני לא יודע, אין לי לעם ברורה. יש אומרים, יש אומרים. אם אנחנו בטוחים שהם לא שם, אז לא בטוחים, כמו שאמרת. אבל אם בטוחים, איך יכול להיות שכל עם ישראל, ואנחנו פה כעם, ואף אחד לא עושה כלום בשביל ללכת לקחת אותם חזרה? לראות שזה לא שם, ולהוציא את זה משם, ולקחת את זה, זה שלנו. יפה.
יש בחורה עכשיו שנמצאת ברוסיה בשם נעמה, שרוצים להחזיר אותה, קיבלה 7 שנים, וראש הממשלה משתדל, ועוד כמה משתדלים, והמשפחות עשו והכל. אולי פוטין עכשיו שיבוא, יבשר משהו, שחרור מוקדם, שחרור מוחלט, או שחרור מאוחר, אבל אי אפשר לבוא בכוח לקחת את מה שהם החליטו, שמגיע להם שהיא תישאר שם. הוותיקן אוסף הרבה דברים, מהרבה אומות, מהרבה זמנים, וגם לא כל דבר הוא נותן לראות. יש לו גנזכים שהם מסתירים, ואף אחד לא יודע אפילו מה יש שם. רק מה, יש כאלה שפעם אמרו שראו, ויש כאלה שאומרים שיודעים, ויש... אבל לקחת מהם, לבוא ולקחת, אתה יכול מקסימום לתבוע, לבקש והכל, אבל מי יתייחס אליך? אבל כשהם מבקשים לדוגמה שטח אצלנו בירושלים, המדינה ישר נותנת להם. ישר. אנחנו טובים, אתה יודע, אנחנו מבטרים. כן. אז אין לנו אפשרות בכלל לדעת שזה שם, להיות בטוחים? אמרתי שלא. אני בינתיים רואה את המציאות, זה המציאות כרגע. תודה כבוד הרב. תהיה בריא. כן. שאלה נוספת. הנה הבחור עם הכיפה, תן לו תימני עם המסר. כן, תעמוד. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. בקשר למה שאתה אמרת, מה ששלמה המלך אמר על העניין שחנוך הנער לפי דרכו, חוסר שבטו שונא בנו, העניין הוא מה שלא מסתדר לי בהבנה פה, שאני יודע שבתניא כתוב שמשביעים אותו שיהיה צדיק ולא יהיה רשע, ושמלאך מלמד אותו תורה עד שיוצא מבטן אמו. אז איך היה המקרה עם עשיו ויעקב, שכל אחד רצה, אחד לצאת לבית כנסת, לבית מדרש, ואחד רצה לצאת לעבודה זרה. איך זה מסתדר עם המדרש הזה, שכאילו שיש מלאך שמלמד אותם? אני אסביר לך. מסבירים את זה חכמים כך. הם היו שניהם שם. למה זה רוצה בכלל לצאת בית מדרש, ולמה זה רוצה לצאת לעבודה זרה? היות ויש מלאך שמלמד אותם תורה, אז למה הם רוצים לצאת? אז על עשיו אין שאלה, כי הוא לא רוצה ללמוד מהמלאך. מה אתה מבלבל לי את המוח? אני לא רוצה ללמוד, אני רוצה עבודה זרה. אז זה ברור, אין שאלה על עשיו. אבל למה רוצה... אני שומע את הרחשים שלו באוזניה שלי. אז למה יעקב רוצה לצאת? יש לו מלאך. איפה הוא ימצא בבית מדרש מלאך שילמד אותו את כל התורה? מקסימום יכול למצוא שם בעבר וילמד משם, אבל הם יכולים להיות כמו מלאך שילמד אותם כל התורה? אז אומרים, אם יושבים בישיבה והרב הוא מלאך, אבל יש לידך תלמיד רשע כמו עשיו, עדיף לצאת החוצה. הבנת? זהו, לא להשאיר את הילדים במקום שיש רשעים. כן, שאלה נוספת. תן לבחור שם. ערב טוב, כבוד הרב. רציתי לשאול שאלה, זו קצת שאלה גדולה, אבל ביקשתי הרבה תשובות מהרבה אנשים, ואף תשובה לא הניחה את דעתי. בדרך כלל זה ככה. אז השאלה שלי היא פשוט, לשמה בעצם נברא העולם? הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, והוא 100% טוב. אז בשביל מה בעצם נברא עולם כזה שיש בו דברים רעים ושיש בו... אין בעולם שום דבר לעשות, רע. אפשרות אין. לעשות עבירות, ושהעבירות האלה יגרמו לנו רע. למה העולם הזה לא פשוט מסיבה אחת מתמשכת? קודם כל, אין דבר רע בעולם. הרע זה חסרון הטוב. פירושו של דבר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם טוב, והנה טוב מאוד. אחרי שהוא הסתכל על כל מה שהוא ברא, והנה טוב מאוד. אפילו המוות נקרא טוב מאוד. אפילו המוות, אפילו יצר הרע נקרא טוב מאוד. למה? יצר הרע הוא הגורם שתזכה לגן עדן בעולם הבא, כי אם לא יהיה לך התמודדות על מה תקבל, אחרת יהיה אוכל חינם. אז הוא מביא אותך לפה להתמודד. כן, זאת בעצם תשובה מפורסמת, תשובה של נעמה דה כיסוף, על זה הרב התכוון. אפשר להמשיך? לא, אני חושב שלא. כאילו, אני כבר הבנתי את התשובה. אבל עוד לא גמרתי. אוקיי. וגם המיטה היא טובה,
כיוון שאם אדם חטא, אז צריך לתקן. ואיך מתקנים? במיטה. איך מתקנים במיטה? היות שהוא חטא, אז הוא חטא בגוף ובנשמה. ושניהם צריכים להתנקות. הגוף מתנקה על ידי המיטה שהוא מתפורר, ואז לא נשאר רושם החטא. הנשמה עולה למעלה, מזדככת בגיהנום, בעולה לגן עדן. ובאחרית הימים, בתחיית המתים, נשמה טהורה תיכנס לגוף טהור, ויעמדו בתחיית המתים, כמו האדם הראשון לפני החטא. אז לכן גם המיטה זה טוב מאוד. בעצם הרב מתאר פה איזשהו מצב של סבל כלשהו שצריך לעבור כדי לא, להגיע... לא, אין שום סבל שצריך לעבור. אוקיי, זו בחירה של מילים אחרת, אבל בעצם הרב לא, מתכוון לא, לתורה לא, שנדבר לא, עליו. לא, בכלל לא, זה הכל טוב מאוד. כן, אבל לקרוא למשהו טוב מאוד, זה בעצם לשים עליו טיקט של טוב מאוד, לא הופך אותו לטוב. הכל טוב מאוד. כשאנחנו מדברים על מחלה ועל לא, סבל... לא, מחלה ודבר, זה טוב ודבר. מאוד. איסורים זה טוב מאוד. למה זה טוב? אם אין תיקון, זה רע מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא קוסם, כל יכול, הוא יכול לתקן את זה ככה, נכון? הוא לא, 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 הוא רוצה לתקן בדרך שהוא הבין, שכך ראוי לתקן. אני מבין שיש לך עצות לקדוש ברוך הוא, איך לתכנן את העולם בפעם הבאה, אבל בינתיים בפעם הזאת הוא תכנן אותו מושלם, והוא החליט שככה. אם אני אומר לכם... זאת אומרת, ככה? זאת התשובה? ככה? לא. אני אומר ככה, אומר הקדוש ברוך הוא. אם בחוקותיי תלכו, תקבלו רק טוב, 100% עם כל הברכות מעל לבעתיו. אם לא תלכו, היות והאדם רק חושש, אם הוא יקבל פגיעה בגוף, אם יפסיד איברים, אם יקרה לו אסונות, אז לכן הקדוש ברוך הוא משתמש בדיוק בכלים המתאימים לבן אדם. עכשיו, להגיד לו עוד פעם את הפרשה של אם בחוקותיי תלכו, ולהגיד לו עוד ברכות, זה לא עוזר. עובדה שבן אדם, כיוון שהוא קרוץ מחומר, ויש את היצר הרע, והיצר הרע תפקידו להתנגד, כדי שתהיה בחירה בין טוב לרע, אז לכן הוא מציע לך הצעות מצד אחד מפתות. יצר הטוב מציע לך הצעות מצידו, אבל הן יותר מאוחרות. כי זה בעיקר לעולם הבא, כי באה עלמא לקאגרא, כי לא רוצים למנוע ממך את הטוב ולהפסיד לך אותו שלא יהיה לך שכר לעולם הבא. אז לכן יש התמודדות, וההתמודדות הזאת היא מצוינת, והיא תביא את הבן אדם להישגים שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז לכן כל דבר, גם מה שבעיניך נקרא רע, הוא טוב מאוד. גם המוות וגם יצר הרע וכל ההשלכות מזה. עכשיו, אם אתה רוצה להביא עליך את חסרון הטובה, לא רעה, אין רעה, חסרון הטובה, אם אתה רוצה להחסיר מעצמך ולהדיר ממך את הרעה, אין בעיה, אל תשמע לשם, ממילא הוא יסיר ממך את הטובה, ותבוא הרע, כמו שהוא מסיר את האור, נהיה חושך. זה קצת כמו התעממות כזאת לומר את זה, כי בעצם הקדוש ברוך הוא מאפשר לנו לעשות משהו רע, והוא אומר, אתם עשיתם, אני לא עשיתי שום דבר. אבל הוא יצר את הדרך הזאת, והוא יצר את, ברור, הפ... את הפיתויים ל... ללכת בדרך הזאת. אז מה? חברת חשמל, חברת חשמל עשתה שקעים, היא אמרה, תכניס שם תקע, ותראה, הנה יש אור. שבדל אדיר בין חברת חשמל לקדוש ברוך הוא. לא, זה אותו דבר. ואם תכניס את הסיכה בשביל לבדוק אם זה מדגדג, אז תהיה פחם. אז זאת אומרת, מה, חברת חשמל ידעה שילדים יכולים להכניס את הסיכה וכמה מתו, אז למה היא לא עשתה חסימה? למה היא לא עשתה איזה פטנט שאם ילד מגיע לשם, התנתק החשמל לבד? היא יכולה לעשות, היום יכולים לעשות הכל, אז למה לא עושים? יש גלאים, גלאי נפח, גלאי משקל, שיעשו, אם משהו קטן מתקדם, טק, יהיה הפסקה. אז לא אכפת להם שימותו, העיקר שיהיה חשמל, שיקחו חשמל, יעלו את החשמל. זה הכל. לא. הם מתכוונים לטוב, ואתה תשמר. תגיד לילד, תשים פקקים מפלסטיק, תעשה אתה. הם נותנים לך חשמל, אני מספק חשמל. וכן על זה הדרך. נהגי המוניות, במכוניות, לא יודעים שיכול להיות תאונות? הם שומעים כל יום כמה אנשים נהרגו במכוניות שהם ייצרו. למה הם ממשיכים? שיחזירו אותנו לחמורים. לא היה תאונות, הם חמורים. למה הם עושים? הם יודעים. אז מה? אז אתה תגיד שהם אשמים? לא, תנהג נכון. בשביל זה עברת תיאוריה וטסט, ותנהג נכון. ההבדל הוא פשוט שחברת חשמל, היא מתעסקת עם חשמל, שזה דבר שיש לו גם תכונות מסוכנות. ולכן יש להם אילוצים.
אז הם חייבים לעשות כל מיני דברים כדי שאנשים מצד אחד ייהנו מהחשמל ומצד שני לא ייפגעו, ולפעמים יש נזקים כי יש להם אילוצים. לא, אין להם שום אילוץ, נתתי פתרון, נתתי פתרון. הפתרון הזה או שאין לו התכנות כלכלית, נתן, מה פירוש? אבל חיי אדם קודמים לכל, מה פירוש? נכון, אבל אי אפשר לבטר על החיים בשביל זה. אני היום נכנס לחנייה שלי, נדלק האור לבד, אני לא אומר לו כלום, הוא שומע עכשיו שאני בא, הוא נדלק, אני יוצא, הוא נכבה. מה פירוש? חברת חשמל ידעת לעשות הכל, אין שום בעיה. אבל הקדוש ברוך הוא, אם הוא ימנע מראש שאתה תעשה טעויות, אז אין בחירה. זה בסדר, שלא תהיה בחירה. אה, לך בסדר. שום בעיה. אמרתי לך. אני בטוח שכל אחד ואחד מהקהל, הוא יסכים לוותר על הבחירה שלו לטובת חיים טובים. הצעות התקבלו בחפץ לב, בתא הצעות לקדוש ברוך הוא, לבניית עולם מחודש, על פי תוכניתך. אין בעיה, אני לא אומר שתוכנית שלך לא טובה. אבל מה? אני מבין שהקדוש ברוך הוא מבין שאחרי זה שאנחנו נקבל הכל בחינם, כי לא עשינו כלום, וקיבלנו הכל מוכן, אז נהיה פרזיטים, כמו שאומרים החילונים על החרדים, נהיה פרזיטים, והאדם שעומד כל הזמן ואומר, תן לי, תן לי, בא לקיוסק, תן לי, אפשר לקבל סופגניה, אפשר לקבל זה, הוא מרגיש לא טוב, אחד שולף את הכרטיס, גאץ, גאץ, הוא מרגיש. למה זה כיסופה? אז התשובה זה מאוד פשוטה. מי ברא אותנו בצורה כזאת שנתבייש לקבל דברים בחינם? לא. קדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יכול לתכנן אותנו בדיוק הפוך. לא, אתה לא. שכאים לקבל בחינם יותר מבסוטים. לא. למה לא? לא, גם זה אתה לא מבין. כי אתה לא קראת את הרמח"ל. אם היית קורא את הרמח"ל, היית מבין. קראתי אותו, האמת. קראת? אז בוא תראה מה אתה לא מבין. הרמח"ל אומר, למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה? נו, תגיד, בלי נעמה כיסופה. למה? אבל זה מה שהוא אומר. לא, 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 זה אחד מהדברים שהוא אומר. אבל דילגת על כמה שונות. הוא אמר שטוב והטוב להטיב. זאת המטרה של בריאת העולם. לא, זה אתה מדקלם אותי. אבל למה הקדוש ברוך הוא עשה? בגלל שהקדוש ברוך הוא טוב. מה זה טוב? ומדרך הטוב להטיב, מה זה אומר? שטוב הוא לא מקבל. טוב הוא רק נותן. נותן זה טוב. מקבל זה לא טוב, נותן. מדרך הטוב להטיב הוא נותן. היות והוא טוב, והוא הכי טוב, ואין יותר טוב, הוא רוצה שהברואים שלו יהיו הכי טוב שיכול להיות בדומה לו, הכי קרוב. לכן הוא אומר, ובוא תדבק, שתהיה דומה לו, מה הוא אף אתה. אז הוא רוצה שנהיה נותן ולא נוטל. איך זה יהיה אם אני רק אקבל? אז אני כמו כלב, הב-הב, הב-הב, רק לקבל, בחינם, לא עושה כלום. לא, הוא רוצה שאני אהיה כמוהו. לכן אני הבריאה היחידה בעולם שהוא נתן לי בחירה. למלאכים אין בחירה, לבעלי חיים אין בחירה. אני יכול לבחור בדיוק כמו שהוא יכול לבחור. כמו שהוא יכול לעשות כך או כך, גם אני יכול לעשות כך או כך. הקדוש ברוך הוא נתן לי להיות דומה לו, בצלם אלוקים, ממש. אני אמרתי, אלוהים אתם. אני אמרתי. אומר הקדוש, אני רציתי אתכם אלוהים. אבל כאדם תמותון, בגלל שאתם לא הולכים בדרך שאני אמרתי, ואתם עושים טעות כמו האדם הראשון שלא שמע בקולי, אז אתם תמותו כמוהו. אבל אני אמרתי, אתם תחיו לנצח. כאלוהים. אבל אתם זייפתם. השם ברא את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. אם אדם וחווה לא היו עושים חשבון כזה ואחר, אז באמת היו מגיעים לתיקון השלם כאלוקים ממש, עם בחירה. והיו מקבלים את הטוב בגלל שהם עשו טוב, בגלל שמגיע להם, שזה האושר הכי גדול, וזה לא הבנת ברמח"ל, וזה החלק החסר לך, והוא מסביר את הכל. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת, תן לבחור שמה, כן. ברוכים הבאים, כבוד הרב, השם ישמור אותך, ייתן לך כוח בכל המלחמות שלך, וכל מי שנלחם נגדך, לא יודע מה, באמת לא יודע כלום, אז אני נותן לברך אותך, ויזכו אתה והמשפחה שלך והקהילה לכל הברכות כולם. אמן. ורציתי... תגיד תודה לכל מי שהגיע, ורציתי לשאול שאלה. אתה ארגנת את ההרצאה? זכינו, ברוך השם. אשריך, אשריך. זה הכל, בזכות חברים טובים ואנשים טובים, אז ארגנו. דרך אגב,
היה פה בית כנסת סמוך, זכור לאברהם. כן, כן, כן. שגרשו אותי בגלל שאתם לא תלכלכו את הבית כנסת, כן, הוא אמר. כן, אני ניהלתי את העניינים שם. הגבאי אמר שאתם תלכלכו, אני לא רואה שלכלכתם. שמתי לב, הכל נקי. לא נכנסתם עם ארטיקים ולא ביסלי ולא גרעינים, יפה. כן. רציתי לשאול, יש איזה רב אחד, הוציא עכשיו שיר, בוא תכיר את אבא. כן, מכיר אותו, כן, שכן שלי. הוציא עם איזה זמר פסוק, זמר שמכיר נורא. ברור, ברור. עכשיו, אנשים שעכשיו ישמעו את השיר הזה, בוא תכיר את אבא, שיר קדוש כביכול. כן. יחפשו את הזמר הזה אחר כך, בעצם זה יחטיא אותם, כי... מה אתה מדבר? שירי אגבים. הרב הזה בעצמו מחטיא רבים, אז אתה שואל על הזמר. לא, אני אומר, למה כל השקר, די עם השקר הזה, ש... לא הלך זרזיר אצל עורב, אלא שהוא מינו, זרזיר זה עוף תמה, ועורב זה עוף תמה, והתמה הולך לתמה, זה דברים פשוטים. שם ברוך אותה בכל בכל בתורה. תהיה בריא, תודה. כן, שאלה הגברת עמדה שמה. והיא שעמדה, כן. ערב טוב. ערב טוב. רציתי לשאול אם מותר לקרוא לנכדים על שם ההורים בעודם בחיים, ועוד שאלה, האם מותר לקרוא לנכדים על שם אדם שנפטר צעיר? אז קודם כל בתימן היו קוראים סעיד בן סעיד, ואמא שלי קראו לה רומיה בן תרומיה, על שם אמא שלה בדיוק בחייה. אין בעיה בקהילות מסוימות, אבל יש בזה מנהגים. אז צריך לשאול מה המנהג של העדה שלכם, את הפוסקים שלכם. לגבי לקרוא על שם אדם שנפטר צעיר, אז ככה, בדרך כלל אם קוראים על שם מישהו, צריך שהוא יהיה צדיק, ולא יהיה חלילה רשע או מחלל שבת וכו'. ובפרט אם הוא נפטר צעיר, זה עוד יותר גרוע, כי זה מראה שהוא לא בסדר, ואם קוראים על שמו, זה יכול להשפיע על הילד שיקראו לו. אז לכן זה לא שאלה. הארי הקדוש הוא נפטר צעיר, בגיל 38. אבל מי שיקרא על השם שלו אין בעיה, כי הוא היה צדיק. אז לכן צריך לראות מה המשקל של כל אחד. תודה רבה. שאלה אחרונה, הנה הגברת פה, כן, שורה ראשונה, אחרי זה אני אחלק לכם מטעמים. כבוד הרב, ערב טוב. רציתי לשאול, אם ההורים חזרו בתשובה והילדים היו כבר בגיל... עם ההורים? לא, לא, זה עובד, זה עובד, זה עובד. אם ההורים חזרו בתשובה והילדים היו בגיל מבוגר כבר, והיה קשה, וקשה להם לשמור שבת, מה ניתן לעשות? למי קשה לשמור? לילדים. אבל אמרת שהם חזרו בתשובה. ההורים חזרו בתשובה. אבל הילדים... והילדים היו כבר גדלים. כן. ועכשיו הילדים קשה להם לשמור שבת? בסדר, יש קלטות שלנו, יש הרצאות, יש כל מיני אפשרויות לקרב אותם, לא להתייאש. יש חברים שלהם שאולי התחזקו, להצמיד אותם אליהם, להשמיע כל מיני דברים. יש פטנטים מספיק, אבל צריך לחפש אותם ולעשות אותם, ואז בעזרת השם אפשר להצליח. כן, רגע, הוא רוצה לדבר, רגע, אבל לפני כן אני אזכיר לכם, יש לנו את הדבר החדש שיצאנו עכשיו, דיסק-און-קי, שיש בו 1,000 שעות, שכל השיעורים שלי בנושאים מסוימים, פרשות שבוע, מוסר, שאלות ותשובות, חוברת שלמה, 2,000 שאלות ותשובות בכל נושא. אתם יכולים בדיסק-און-קי, באוטו, במחשב, לראות את הכל. כל שאלה אני עונה בסרטון. אנחנו הצלחנו להדפיס את זה בעלויות קטנות של 50 שקל, וזה מכיל למעלה מ1,000 שעות של שיעורים. זאת אומרת שאדם ב50 שקלים יכול לזכות לקבל מאגר עצום של כל השאלות בנושא יהדות. עכשיו, מי שרוצה לזכות במניה, כי אנחנו הזמנו עכשיו 12,000 ראשונים של הדיסקים האלה ורוצים להפיץ אותם בחינם, בחינם לאנשים, מי שרוצה שתהיה לו הזכות הזאת להיות שותף, יכול לקחת 100 כאלה, 5,000 שקלים בתשלומים, יש פה הוראות קבע, ויהיה שותף בזיכוי רבים. כמובן שהוא יכול לקבל את 100 דיסק-און-קי האלה,
כולל החוברות, גם שמו יירשם בסוף החוברת שהוא תרם למניה, ויוכל לחלק אותם לבני משפחה, קרובים, חברים, שכנים ועוד, או שאנחנו נחלק בעבורו בהרצאות, כמו שאנחנו נחלק לכם הערב ספרים שאנשים תרמו, ודיסקים וכל הדברים שאנחנו מחלקים, זה אנשים שתרמו. כל ערב אנחנו ממלאים את האנשים במה שאפשר. עכשיו אנחנו רוצים גם לתת להם אפשרות להתמודד עם שאלות שכל הזמן צומחות ואנשים לא יודעים תשובות. הנה היום יש את התשובה בכיס בקטן, דיסק און קי, לא תופס מקום, לא נפח בכיס ולא כלום, בנסיעה או בבית יכולים לקבל את כל התשובות. אז מי שירצה יוכל לעשות פה הוראת קבע או להעביר בכרטיס אשראי, הזכות שלו תהיה גדולה, ואני אברך אותו כמובן שיתמלאו משאלות ליבו לטובה. כן, תן לו אחרון. אמרו לי שצריך להגיע לפה מישהו שהוא לא מרגיש טוב. כן, זה בדיוק, אני על זה רוצה לדבר. אבל איפה הוא? הוא פה? לא, הוא בטלפון והוא נמצא כרגע עם אשתו בבית חולים, היא חלתה במחלה. היא חלתה? כן. זה הוא שהיה בנס, או לא נס? בנס... לא, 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 לא. איפה הוא עם הנס? לא בא? טוב, תן, תן לי, מה? תן לי, תן. הוא רוצה לדבר איתך בשידור חי. אבל למה בשידור חי? אפשר לעשות את זה אחרי השיעור. הוא רוצה שזה יהיה קידושם. קידושם שמיים, בוא נראה קידושם שמיים. הלו? שלום רבנו. שלום וברכה. מה יש לאישה? האישה לצערי הרב גילו לה ביולי 18, לפני בערך שנה וחצי, גידול ממאיר בראש, במוח. רצינו, כבוד הרב, שתברך אותה להחלמה מהירה, שלנו ארבעה ילדים. רצינו לעשות קידוש של שמיים, להודות לבורא עולם. מה אומרים הרופאים? הרופאים אומרים שהם עושים כל מה שהם יכולים, ו... איך אומרים, ניתן להם רשות רפו ירפא, ובעזרת השם גם זקוקים להרבה תפילות. מה הם עושים? מה הם עושים? ניתוח או כימותרפיה? הם עשו לה כבר שלושה ניתוחים, ועשו כבר כימותרפיה, ועכשיו התחילו טיפול של ביולוגי. וזה לא קטן? לא. וזה רק בראש? נכון. והיא הייתה צנועה קודם עם כיסוי ראש? לא. לא. והיום היא שומרת שבת ומצוות או שעוד לא? עדיין לא. אז מה אתה מבקש? תהיה בריא. אז מה אתה מבקש? תחזרו בתשובה מיד. איתותים כאלה בראש זה פטישים. פטישים בראש ובן אדם לא מבין. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ירפא ואתה לא עושה שום דבר בשביל לתקן. שניכם חייבים לקבל על עצמכם מיד לחזור בתשובה שלמה. זה אומר שאתם חרדים, חרדים, לא מוותרים על מצווה קלה כמחמורה, ואז בעזרת השם ייתכן נס. כי אם יהיה שינוי זהות, אז יכול להיות שהדין יתבטל, כמו שמשנים תיק במשטרה, תעודת זהות של פלוני כך וכך, מישהו החליף את התיק, שינה את התעודת זהות, לא ימצאו אותו. אם אתם עושים תשובה, זה כמו תינוק שנולד, אבל אין מציאות אחרת שתוכל להציל אותה. מוכנים או לא מוכנים? אנחנו באמת, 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 כבוד הרב, באמת משתדלים, באמת משתדלים. משתדלים זה כלום. גם הרופאים משתדלים, זה כלום. תמשיכו להשתדל, לא יעזור כלום. רק תשובה שלמה. השם העניק לאדם חיים בשביל שיעשה מה שהוא אומר. אם הוא רוצה לעשות מה שהוא רוצה, אז שיבקש את החיים ממישהו אחר. ולא הבנתי, בתחילת השיחה אמרת שאתה רוצה לעשות קידוש השם. מה קידוש השם? שתשארו חילונים ויהיה קידוש השם? לא, שנצליח להתחזק בעזרת השם. מה זה נצליח? מה הבעיה? יש לך ראש, תשים תפילין, יש לך יד, תשים תפילין, אין ראש, אל תשים תפילין. יש שבת, תשמור שבת, מה הבעיה? זה אני עושה בוקר, בוקר. ברור, אני אומר, חרדי, חרדי, אתה יודע מה זה חרדי? כמוני. אתה יכול לברך?
זה לא יעזור, סתם שאני אשקר. מה אתה רוצה שאני אגיד לקדוש ברוך הוא? עזוב אותך מהתורה בחייה, תן להם עכשיו ככה, סדר להם משהו בשבילי. מה אתה חושב שאני חבר שלו? אני נותן לך את העצות, רופא נותן לך את העצות הכי טובות שהוא יכול לתת על פי הרפואה. אני נותן לך את העצות הכי טובות על פי התורה. אני לא יכול לתת עצות שהתורה אומרת אסור או לא מותר. אבל אם אתה רוצה תחשוב, והוא יודע להשיג אותי עוד פעם, אם תחליטו באמת, אז יכול להיות שיהיה נס. לא מזמן, לפני כמה חודשים, הייתה מישהי שגם כן באה ואמרה ככה ככה, ולא ויתרתי לה, ואמרתי לה צריכה לעשות א' ב' ג' ד', והיא קיבלה על עצמה, ותוך חודש עף לה סרטן. ראיתי את זה. יופי, אז אם תעשה, ראית, לא ויתרתי לה, אבל זה עזר. אתה רוצה, בבקשה, אתה לא רוצה. זה לא יעזור, זה סתם שטויות. ובכל זאת, כבוד הרב, בבקשה, בבקשה. לא, זה לא, אני לא עושה הונאה, אני לא מונה את האנשים. אין הונאה. אז תחליט מתי שתרצה, אני בעזרת השם פנוי, הוא יפנה אליי ואני אגיד לכם ואתן לכם ברכה. אם לא, מחר אני בהרצאה בקריית אתא, אם לא, מחרתיים אני בראשון, אם לא, שבוע הבא בראש העין, מתי שתרצה, וולקאם. בסדר? תודה רבה, כבוד הרב. ערב טוב. כן. מי שרוצה, בעזרת השם, מלא הוראת קבע, נשמח. מי שרוצה מתנות, שיבוא לפה.